ערב טוב לכולם. שבוע הבא לא לשכוח, השיעור 8:30 צריך להתחיל. אני כבר הייתי פה משבע. ברשותך, כן. אני אמרתי לשחר כבר כמה פעמים, אצל הישראלים 8:30 זה באופן אוטומט זה 9. אמרתי לו שיגיד 7:30, ובשמונה וחצי אתה תתחיל. צודק, תמיד צריך להגיד חצי שעה קודם. כל אחד אני מתעסק בישראל. לא, צודק, זה בדרך כלל ככה. בכל מקום, ההופעה מתחילה ב8:30, אומרים ב8. כן. נגיד בשמונה, תאשר את זה גם את הבר בשמונה. טוב, ערב טוב לכולם. שבוע שעבר דיברנו קצת, רציתי קצת יותר להספיק, אבל דיברנו קצת על כפוי טובה. ולא, נסחפנו עם הרבה סיפורים יפים והיה ברוך השם הרצאה מעניינת, אבל על הנושא עצמו עוד לא כיסינו מספיק. התורה מלאה בדוגמאות על מידות. מידות האדם. בכלל הגאון מווילנה אמר, תיקון המידות זה כל האדם. פירוש, כל תכלית ביאתו של האדם לעולם, התכלית העיקרית, יש כל מיני תכליות, אבל התכלית העיקרית זה שאדם בא לכאן מושחת, עם מידות לא טובות, והוא יצא מכאן מתוקן. מה נקרא אדם מתוקן? לא שעשה פן בשערות וצבא לבלונד, זה לא נקרא מתוקן. או שעשה השתלת שיער, או שאיבת שומן. בעולם הזה כולם מתעסקים בגוף. אדם מתוקן פירושו, לא שעבד כל היום במכון כושר ועשה שרירים, והולך ככה כמו גווידו בחוף הים, עם גופייה בקושי נסגרת עליו, ומרגיש שהוא על גג העולם. לא על כאלה אנשים מדובר. אלה חולי נפש גמורים בכלל. אין בכלל ספק. אם היה תלוי בידי, הייתי מאשפז אותם אחרי שבוע בג'ים. בכלל, תשאלו אדם שהולך... לא. אדם שהולך להתאמן כדי להיות בריא, הוא בסדר, הוא בריא. אבל רוב אלה שהולכים לשם, רובם ככולם, עובדה, אתה רואה את התוצאות אחרי כמה שנים, כמה מאמץ וזהה הם שופכים בשביל השנייה הזאת של הכבוד שהם יקבלו. כמה אדם מוכן להשקיע בשביל לקבל כבוד, זה דבר מדהים. אדם מוכן להתבזות, לריב, להסתכסך עם אנשים, שאולי לא ישבו לו בכלל בטעות במקום בבית הכנסת, כי זה באגף המכובדים. או אם הושיבו אותו עם הגב לתזמורת בחתונה, מלחמת עולם שלישית. 20 שנה הוא לא מדבר עם אחיו, עם ההורים, ועם כל מיני, ואשתו, וסבא, וסבא, לא יודע מי. למה? הושיבו אותו במקרה בטעות, במקום לא מספיק מכובד. או שאם הוא איזה רב, לפעמים הרבנים, ברוך השם, רובם בסדר, אבל תמיד יש יוצא, לכל כלל יש יוצא מן הכלל. לפעמים גם הם חולים בכל מיני מידות. יש כאלה שנה לא יושנים, כי לא נתנו להם ברכה בחופה. כן, ואם נתנו להם, נו, יש כאלה שכבר בסדר, זה כבר לא עושה להם את זה. שהם מקבלים ברכה בחופה. אז תלוי גם איזה ברכה, ברכה חריטה, שהוא זכה ככה לשיר וכולם שרו כל ששון, אם לא נתנו לו את זה, אין לו חיים. הוא שונא את החתן אחרי זה בישיבה 7 שנים. אתה מבין? זה המציאות של בני האדם, כל אחד במחלות שלו. אז יש הרבה מחלות. בואו רגע נעבור בקצרה על סוגי המחלות של בני האדם. המחלה הגרועה מכל, נתחיל מהגרוע מכל, זה מחלת הגאווה. על זה נאמר שהקדוש ברוך הוא לא סובל, זה לשון חריפה מאוד, מתעב, עוד יותר גרוע, מתעב גאוותנים. אני והוא לא יכולים לדור באותו מקום, גבל לבב אותו לא אוכל, כן? גבל לבב, אחד שבלב שלו הוא גבוה מאחרים, שלא לדבר בדיבור ובמעשים, רק בצנעה הוא גאוותן. אצלנו אחד כזה היה גדול הדור. אם היה אחד שהיו יכולים לחבר לו מכשיר למוח, לקרוא את המחשבות שלו, והיו רואים שכל פעם הוא מתנהג בענווה בציבור, מאוד ענב, נחמד, ומכבד כל אדם שילך לפניו, אבל בתוך תוכו המוח שלו צועק, מי זה האפס הזה? איך אני נותן לו ללכת לפניי במקום שיכבד אותי? מה זה פה? מה?
הוא יומיים בישיבה, אני 20 שנה פה, והוא רוצה ללכת לפניי, ועוד אני נותן לו והוא מסכים. הרי זה המחשבות של האדם, בני האדם. מה האדם חושב בזמן שהוא עושה את השואו? הוא נותן לו, כי הוא נלחם בעצמו כדי לא להיראות גאוותן. אבל התורה, כל היהדות זה עבודה פנימית, לשורש של העניין, לא כלפי חוץ. יש כאלה שבוע בישיבה, הם כבר לא אוכלים ופלים. שבוע בישיבה. לפני שבוע היה טורף סטייקים בגרילטון, בחלון הראווה, כמו באיזה גן חיות, יושב בחלון, ככה, קורע את הבשר. אחרי שבוע הביא אותו לישיבה, הוא כבר לא אוכל עוגה. מה קרה? לא, זה לא טוב, זה תאוות, העולם הזה. בסדר, למי שלא מבין, זה עושה רושם. מי שמבין, גחך עליו, מה? זה עבודת, לבנות את עצמך בתור בן אדם, זה עבודה של שנים, אם לא עשרות שנים. לפעמים פרק זמן של חיים שלמים לא מספיק. לא מספיק. צריך עוד פעם להתגלגל בסיטואציות אחרות, כדי שהאדם יתנקם מכל הרוע שבתוכו. כי יצר לב האדם רע מנעוריו. מה זה? האדם כבר נולד עם כל מיני תאוות. אז אדם נולד עם הרבה שלילי, צריך לנקות את השלילי. זה נקרא סרטן רוחני. וזה מה שהתורה אמרה, בראתי יצר הרע, בראתי תורה תבלין. למה תבלין? מה קרה פתאום השתמשו בביטוי תבלין? היית אומר בראתי יצר הרע, בראתי תורה כנגדו, זהו מה? הבנו. למה השתמשו במילה תבלין? מה זה תבלין? שמטבל את האוכל, נכון? יכול להיות בשר $20,000 בסירים. חתונה, יכול להיות יותר אפילו. אמרתי לכם, לפני איזה שבועיים ראיתי איזה חתונה $500,000 בלילה שפכו, ואני לא מגזים. $500,000. היו מאכילים 10 ישיבות במשך שנתיים. בלילה, בלי הגזמה. שנתיים הישיבות היו, 10 ישיבות היו מתקיימות בכסף הזה, מבחינת אוכל. מה ששרפו שם, 150 סוגי עוגות, איזה 30 סוגי בשרים, איזה 50 מלצרים עם פפיון, כל פפיון $100. שלא לדבר על פרחים, כל שושנה בגודל של אבטיח. תארו לכם, לדברים האלה יש מחירים, זה אמריקה פה, זה לא שוק הפשפישים. כל פרח זה בטח $10, מה אתם חושבים? תכפיל את זה באלפים, תראה כמה תורה בזבזנו בלילה אחד, בשעתיים. על שואו, על מחלת נפש של גאווה. כבר לא מדבר על הסמלות ועל הבגדים ועל הפסמים ועל כל מה שמסביב, כן? כן, מכירים את זה, נו. בכל מקרה, אז הגאווה הזאת שאדם בא איתה לעולם, היא מעבירה אותו על דעתו. הקדוש ברוך הוא אמר, גבל לבב אותו לא אוכל. אני והוא לא יכולים לדור במקום אחד. הוא כבר מחזיק מעצמו השם, מה הוא צריך אותי? מה צריכים אותי פה? הנה יש כבר השם שם, תפנו אליו. הכבוד שנותנים לו, כן? עכשיו יש עוד כל מיני מידות. בואו נראה דוגמה נוספת. אדם שהוא כל הזמן מקנה, כל הזמן מקנה, כל הזמן אכול קנאה מבפנים. קנאה בדרך כלל היא מסתעפת גם לצרות עין וללשון הרע הרבה. אין קנאה לבד. קנאה היא בדרך כלל מסתעפת ישר לצרות עין. מה פירוש צרות עין? יש שלושה סוגי קנאים. שניים מהם שליליים, אחד מהם חיובי. מה זה חיובי? איך יכול להיות קנאי חיובי? קנאי שהוא צדיק. כתוב קנאת סופרים תרבה חוכמה. כשאתה מקנה במישהו שהוא תלמיד חכם, שהוא צדיק, שהוא לומד הרבה, והוא הגיע למדרגה גבוהה, מצווה גדולה לקנות באחד כזה. אך, למה אני לא כמוהו? מתי אני אהיה 10% ממנו? אז אין בעיה, אדם מסתובב ואוכל את הלב שלו, למה החבר שלי הגיע לכזו מדרגה ואני ככה כלום? זה מצוין. בזכות זה תגיע גם אתה ל-20%. אם לא היית מקנה בגדולים, למה היית מגיע? מקסימום היית אוהד ביתר. זהו. אבל ברגע שאתה רואה את הגדולים, אז אתה אומר, שמע, תראה איזה ענק. אלפי ספרים יש לו בראש. אתה יודע מה? אולי אני יהיה לי מזל, ואני בעזרת השם יהיה 20% מהבן אדם הזה. 20% ממנו. ואז מכאן אנחנו רואים, אני לא מכיר את הטלפון הזה, אבל מכאן אנחנו רואים שהקנאה הזאת היא מבורכת. מה הפירוש? שהאדם שמגיע למדרגה שהוא מקנה באנשים, על התורה שהם לומדים, יש לו בזה ברכה. טוב מאוד. אבל מה זה שני סוגי הקנאה האחרים?
יש אדם שהוא מקנה של האחרים, יש מכונית יפה, בית יפה, בית יפה, בגדים יפים, אישה יפה, ילדים יפים, חולה וחולה, כל מיני סיבות יש לו, אבל אין לו שום אינטרס שלאותו יהודי יהיה רע. לא, חלילה, שיהיה לו, איך אומרים? בברכה, וכמה שיותר לו, אין לי שום בעיה בזה. אבל למה לי אין? זה מפריע לו. שיהיה לו, שירוויח, אין לי שום עין עליו. אבל למה לי לא? זה אוכל אותו מבפנים. למה הוא כן ואני לא? זאת אומרת, תן גם לו. אם יבוא וישאלו אותו, אוקיי, נותנים גם לך. שאלה שנייה, תענה. אתה כבר קיבלת. אתה מוכן שנשאיר גם להוא, או שניקח להוא הכל, או 80%? אז הוא אומר לו, חס וחלילה, למה שתיקחו לו? תשאירו גם לו. זה קנאי בינוני. ויש קנאי, אבי אבות התומעה. הסיטרא אחרא בכבודו ובעצמו. וזה, סליחה שאני אומר לכם, זה רוב בני האדם היום. כל אחד אם הוא עושה חשבון נפש פנימי עכשיו, הוא יודע אם אני מדבר עליו או לא. זה נקרא צר עין. יש לו 100 מיליון, חבר שלו עשה 20,000 בעסקה, הוא לא יושן בלילה מרוב צער. הוא נוסע באוטו של 200,000 דולר, איזה מישהו שהיה איזה פשפש עד היום, הגיע לסוברו, כבר הורג אותו. תראה איך הוא התקדם, שולח איזה מישהו לשרוט לו את האוטו. או רואים את זה בירושות, רואים את זה במלחמות בין אחים בירושות. נגיד שאח אחד בכבודו ועצמו הצליח לעשות עסקים וגדל, הוא כבר לא צריך את הבית המצ'וקמק של אבא שלו ברחוב יפו. הוא לא צריך. מה זה בשבילו? זה עוד שעתיים עבודה. אבל בירושות מתווכחים, רבים, רואים את זה מפורש, מה זה? אני מכיר איזה אחד במשפחה מסוימת, שהיה לו וילה בהרצליה, היה לו הרבה כסף, היה לו חנויות, היה גביר הקהילה, והיה לאשתו בן מנישואים קודמים שהיה נכשל, לא מצליח מסכן, כל מה שהוא נוגע נהיה חול, לא הולך לו. יום אחד שאימא של אשתו, זה אשתו שהיא הייתה כבר נשואה פעם לבעלה, הוא נפטר, אז עכשיו הוא התחתנה איתו, אז יש לה בן מנישואים הקודמים, אבל בעלה כבר לא בחיים. אז הסבתא נפטרה והיו כמה אחיות וצריכים לחלק בית, אם תראו איזה בית, 70,000 דולר הוא היה שווה, זה כל הסיפור. צריכים לחלק את זה בין 5 אחיות לשני אחים, זאת אומרת 10,000 דולר למשפחה, והוא יושב בישראל, חנות ששווה קרוב למיליון דולר במרכז תל אביב, במקום טוב, עם ביזנס שופע, וילה ששווה איזה 700,000-800,000 דולר לאותו זמן, ועוד כל מיני מכוניות ונכסים, שווה הרבה כסף, בוא נגיד. איזה ריב הוא עשה עם המשפחה, וכולם עניים, כל השישה, סליחה, אחת מהאחיות עשירה, היא גם כן לא היה עניין אותה מזה, קחו את החלק שלי, כי היא אישה צדקת. אבל עכשיו יש את האחרים, יש 2 עשירים ו5 עניים, כל שהשני עשירים יבוא ויגידו לבריאות, אל תבזבזו לנו את הזמן עכשיו לבוא בשביל 10,000 דולר, לבוא ולחתום את הניירות, לבריאות, תהנו. זה אדם עם עין טובה. מה הוא עשה? איזה מריבות. היא חיה אצלנו בבית שנה, לנו מגיע יותר, חצי הוא לקח לעצמו. וכל החמישה האחרים, שאחת ויתרה, כל החמישה האחרים הסתפקו בחצי. ומה היה? מה היה מאותו יום? מאותה שנייה התחילה הנפילה שלו. הבן אדם הזה נפל בכזאת צורה, שגם אם היית חושב על הצירוף מקרים הכי נדיר שיכול להיות, לא היה יכול להיות במקרה שלו. זה רואים פה את יד השם, זה אמנם תהליך של יותר מ10 שנים, אבל רואים כאן דבר מדהים. קודם כל, כל המשפחה שלו התפוררה. גירושין פה, גירושין שם, סמים פה, סמים שם. טוב. דבר שני, הוא נפל למשכב, לא יכול לזוז, יושב על כיסא גלגלים, מטפל בו איזה גוי. החנות לקחו לו אותה בגרושים, משהו מדהים איך זה הכל. הבית, הערך שלו התחיל לרדת, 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 בסוף הוא מכר את הבית, בכסף של הבית הוא עזר לבן שלו, הפסיד את הכל בשוק שחור. היום הוא יושב כמו צמח על כיסא גלגלים,
כל פעם שנכנס מישהו לחדר הוא יושב ובוכה, מה זה בחיות? והוא לא יכול לדבר, הוא לא יכול לדבר, הוא בשנות ה-70 לחייו, כנראה עוברים לו דברים בראש, הוא רואה אנשים שכאילו היו אפסים ופתאום הצליחו, אז מתחיל לפקוט, אבל הוא כבר לא יכול להגיד את דעתו עליהם. זה הגאוותנים, זה הכל נובע מגאווה. ולא תגידו שזה היה איש קמצן, לא. בשביל הכבוד שלו היה מוכן לשפוך אלפי דולרים בלילה, להביא זמרים אצלו בבית, שלם להם מה זה, העיקר לפתוח, איך אומרים, לפתוח שולחן. העיקר שיראו מי אני. שומעים? זה המציאות. זה, איך אמרתי, אבי אבות התומה. עכשיו אם יש למישהו אחר, כמה הוא סובל, כמה הוא סובל, כמה לכלוכים. זה בזכותי, אני הצעתי לו, אני עשיתי, תשאל אותו. מי יודע שאף אחד לא ישאל. זה צער עין, זה הקנאים הכי גרועים, זה כאלה. אז אלה ממילא גם יש להם עין רע, אז מאלה צריכים להיזהר מהעין הרע. כאלה צריך להיזהר מהם, כי הם ממש מזיקים. מה, לא הבנתי. אלה שהם צערי עין, צערי עין. שאלה איך אפשר לדעת. זה קשה לדעת, זה אחד הבעיות, שקשה לדעת. אז הם עושים הצגה של... קשה לדעת. הם הכי טובים. צודק, קשה לדעת. אבל אני רק נותן עכשיו את העובדות, איך לדעת ולא, זה עוד סוגיה בפני עצמה, בסדר? אחרי שלומדים הרבה שנים, אז יודעים להבחין באנשים. תראה, יש כמה דרכים ללמוד בני אדם. הדרך הכי טובה זה כמו מכונאי. מכונאי יכול ללכת ללמוד להיות מכונאי באוניברסיטה, לא יודע באיזה טכניון, מלמדים אותו כל סוגי המנועים, נפח מנוע, צילינדרים, ככה שסתום ראשי, שסתום כזה, הכל הוא יודע. תביא אותו עכשיו לפתוח ראש מנוע, הוא לא יודע להחזיק מברג. יש לו ידע תיאורטי, בפועל הוא לא יודע להחליף ברקסים אפילו. לעומת זאת תביא את הספרדי מפורטו ריקו, הוציאו אותו מהשכונה, הוא עובד 3 ימים כבר במוסך, שוטף, כבר יודע לפתוח, הוא לא היה בטכניון. אז יש דרך ללמוד בני אדם. דרך אחד זה מהספרים. אתה יושב כמה שנים, אתה לומד על נפשו של האדם, כל הפסיכולוגיה של התורה, זה מלמד אותך הרבה דברים על בני אדם. אבל שתראה אדם, לא תוכל לקרוא אותו. אתה יודע את ההבדלים בין כל סוגי בני האדם. אבל לקרוא את הבן אדם לא תוכל. מתי אתה לומד לקרוא את הבן אדם? אחרי שנים של ניסיון. זה צריך סייעתא דשמיא. למשל, היה לנו אחד יחיד בדור, החכם בן ציון אבא שאול, זכר צדיק לברכה. נפטר בערך לפני 10 שנים. הוא רק היה מסתכל על הבן אדם, היה קורא את כל כולו. על המקום. הסטייפלר, אבא של הרב חיים קניבסקי, במצח של האדם הוא היה יודע מי הוא, וכבר היה מסתער על אנשים. לפעמים, אדם היה נכנס אליו, הוא לא היה יכול להתאפק, מעשים של יום יום, היה צועק, תוציאו אותו מפה, כולו בוער, להסתכל על הבן אדם. אני במו עיניי ראיתי תלמיד של הרב בן ציון אבא שאול. ישבתי איתו עם עוד בן אדם, שאלנו אותו איזו שאלה בהלכה, פתאום בא אחד התלמידים, אומר לו, כבוד הרב, יש איזה אחד רוצה להצטרף לישיבה. והאולם של הישיבה היה ענק, יושבים שם איזה 200 איש. אומר לו, איפה הוא? תביא אותו. הוא אומר, הנה, הוא עומד שם בכניסה. אומר לו, תגיד לו שילך כמה צעדים פנימה. הוא הלך כמה צעדים פנימה, אז הוא מסמן לתלמיד, בוא, בוא. אז התלמיד מגיע, ואני יושב, איך אומרים? יושב ומשתאה. משתאה, איך יכול להיות כזה דבר? לקבל בחור לישיבה זה... זה בשואה הרת גורל, זה לא דבר של מה בכך, זה יכול חלילה למוטט את הכל. זקן המצוות. זה יכול למוטט את הכל, זה יכול, הבחור אולי לא מתאים לו, צריך. אמר, תגיד לו שילך כמה צעדים. בסוף הוא אמר, בסדר, תגיד לו שיבוא מחר ב9, הוא יתקבל. שאלתי אותו, איך בלי לדבר 2 מילים עם הבן אדם, קיבלת אותו? לא יכולתי להתאפק, בדרך כלל לא נעים, לא מכובד לשאול רב על החלטות. עוד ככה בצורה כזאת חוצפנית, אבל אתה יודע, מהתדהמה, לא יכולתי אפילו לחשוב איך להגיד את זה, ישר נפלט לי, מה, ככה אתם מחליטים אם מקבל אנשים או לא? הוא אומר לי, מה, זה חזל לי עם הכל. איך אדם הולך, רואים מי הוא. איך הידיים שלו פתוחות, איך הראש שלו למעלה, למטה, איך הצעדים שלו, הכל, יכול לתת לך דוח עליו. זה מדע מדויק. היום קוראים לזה שפת הגוף.
מרצים ואנשי עסקים ואנשים שמתעסקים עם ציבור, למשל חוקרים, עורכי דין למיניהם שטובעים בבתי משפט, הם פיתחו, איך אומרים, זיקה לדבר הזה שנקרא שפת הגוף. הם לומדים שפת גוף, ולפי תנועות האדם אפשר לדעת אם הוא משקר או לא. יש בזה, אמנם זה לא מדע מדויק 100%, כי לכל כלל יש יוצא מן הכלל, אבל זה נותן להם כיוון בחקירה. כן, זה כבר נותן להם כיוון עם הבן אדם הזה, באמת אנחנו חושדים באדם הנכון או לא. זה כמו מין מכונת אמת, גם על מכונת אמת אפשר להרים. מי שיש לו עצבים של ברזל, 20 פעם תבדוק אותו, 20 פעם הוא עובד על המכונת אמת. זה עניין של אם הוא יכול לשלוט בפניקה שלו או לא, כי הרי מה זה המכונת אמת? זה בודק עכשיו אם יש לך זוזות בלחץ דם ובדופק, בהתרגשות מסוימת. זה, כל מיני, אז עכשיו אדם יכול להעמיד פני מחייך, אבל הוא מלבין, הוא לא יכול לשלוט בעצמו. חוץ מזה, יש תנועות שהן לא רצוניות. למשל, אני אתן לכם דוגמה, ראובן ושמעון יושבים בלובי של מלון. מדברים, מגיע אחד יוסף, ויוסף הזה, איך אומרים, בלשון המעטה, הוא לא חביב עליהם. אז הוא מתקרב להצטרף אליהם לשיחה. עכשיו, הם לא יגידו לו, לך. לא יגידו לו, לך. יש להם דרך ארץ. אבל אם יוסף היה יודע שפת הגוף, תוך כדי הליכה הוא היה יודע אם כדאי לו לעשות ימין הפנה. למה? כשבני האדם יושבים פנים בפנים ובא מישהו מימינם או משמאלם, אם הם אוהבים אותו בלי להרגיש, הם לא מרגישים, תראה להם את זה אחר כך בווידאו, הם השתגעו, לא שמנו לב לזה. זה לא בא לנו ממחשבה. זה הגוף רובוט, אוטומטית מגיב. למה שקורה בשטח. זה המחשב שלך עובד לבד, זה כמו טייס אוטומטי, הטייס נוחר ואתה בדרך לישראל. ככה זה עובד. מה? אם אוהבים אותו, הגוף טיפה נפתח כלפיו. טיפה הם נותנים איזה חצי פנייה כזאת, בלי להרגיש, לכיוון שלו. כאילו וולקאם. מקדמים את פניו. מה זה פנים? פנים בפנים. הזכיר לי איזה אחד בדיחה. אתם יודעים מה זה קניבלים, לא? אלה שהיו, יש כאלה בעולם, אוכלים בני אדם. יש עדיין, יש כאלה דברים. משוגעים תמיד היו ותמיד יהיו. אז אחד אומר, אז ראש ממשלה הלך לבקר באי של קניבלים. ראש הממשלה. אז ראש הממשלה של הקניבלים קיבל את פניו, ושאר השרים קיבלו את ידיו ורגליו. קיבל את פניו, אכלו אותו חי. כן, אז אחר כך שמעתם אחד אחרי 23 שנה קם מקומה השבוע, שמעתם? אוסטריה בגרמניה, לא יודע את הפרטים, אני עוד לא הספקתי לבדוק את זה, לא הבדקתי. 23 שנה בקומה התעורר. תארו לכם, עכשיו אחד כזה הוא לא ראה מחשבים, לא היה עוד מחשבים, עכשיו הוא לא יודע מה זה מחשב, הוא בכלל עכשיו בימים של סטלין, של לנין. הוא קם, רואה מרצדס, רואה פרארי, רולס רויס, הוא חושב שעכשיו הוא בעולם הבא. הוא נחת, איך אומרים, בעולם של חייזרים, אבאמים. השנים האלה נחשבים לו? הוא היה חי כל הזמן, רק הנפש שלו היא בתוך הגוף כלואה, ואין לו, הוא לא יכול לתפקד. זה כמו להבדיל, זה כמו אי שפיות זמנית. לפעמים אדם הוא מקבל התמוטטות עצבים, הוא לא יכול לדבר, לא כלום, אבל אחרי כמה זמן הוא יוצא מזה, להבדיל, זה שני דברים שונים, רק המציאות שהאדם הוא חי, הוא גם יכול לשמוע ולשמוע מה אומרים, אבל הוא לא יכול לתפקד. כן, אבל 23 שנה, בגיל 30 הוא נפל בקומה, בגיל 53 הוא קם, אז בגיל 53 או 30? 53. כל כך הרבה הפסיד. 53, לא רק זה, גם אם תאפנט אותו עכשיו, על מה שקרה בחדר שלו ב-23 שנה האחרונות, כל מילה שאמרו שם, כל ציוט שאמרו שם, הוא יגיד לך בהיפנוזה. הכל. הנשמה מקליטה הכל, גם שאתה ישן. הכל. עובדה, מה הראיה? במשטרת ישראל תמיד, אתה יודע, הישראלים הם תמיד, איך אומרים, החלוצים של כל מחקר, לא רק בהייטק. פעם אחת באו איזה שני אופנוענים וגנבו תיק מאיזה אישה שהלכה ברחוב, איזה זקנה. הם באים מאחורה, היא הולכת, היא שומעת אופנוע מאחריה, מה היא יודעת? עוד שנייה חוטפים לה את התיק, היא הולכת ככה עם התיק. זה שנוהג באופנוע הראשון, זה שיושב אחריו חוטף את התיק, והם נוסעים במהירות צ'יק צ'ק בורחים. אז אחרי שהיא נפלה והרימו אותה מהרצפה וכו', מה ראית? כלום. שמעתי אופנוע, אחרי שנייה חטפו לי את התיק.
חוקרים אותה בחקירה, כלום, היא לא מספקת לחוקרים שום מידע. לוקחים אותה למאפנט של משטרת ישראל. מה עושה המאפנט? הכניס אותה לתרדמת כזאת, נותן לה להסתכל על איזה נקודה בקיר בערך רבע שעה. לפעמים זה 5 דקות, זה תלוי ביכולת של האדם להיכנס לטרנס. אחרי רבע שעה, היא בכלל, הנשמה שלה נכנסה לריכוז מלא עכשיו. עכשיו אתה כבר לא מדבר עם הגוף. אתה ניטרלת את הגוף לגמרי, חדרת ישר לנפש. מדברים עם הנשמה. מה זה נשמה בלשוננו? זה התת מודע של האדם. הנשמה היא הכל. חלק המרכזי בנשמה זה לא המודע, זה התת מודע. שהנשמה מקליטה הכל. לכן כתוב בתורה, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. מבט אחד שאדם רואה שאסור לראות, אי אפשר לעולם למחוק את זה מהראש. לכן תפילין של ראש, במיוחד אצל הספרדים, תפילין של יד שמים בישיבה, תפילין של ראש עומדים ושמים. תפילין של ראש זה המדרגה יותר גבוהה. למה? למה זה מדרגה יותר גבוהה? תפילין של יד, תפילין של יד זה הכל על קלף אחד. תפילין של ראש זה מחולק לארבע קלפים. למה? יש באדם 5 חושים. חוש אחד זה הידיים, חוש המישוש, חוש אחד זה רק הידיים, כל 4 החושים זה בראש. פרשייה כנגד כל חוש, האדם יש לו 5 חושים. עכשיו, הפרשיות של התורה בראש הם מחולקים ל4 קלפים. היד זה הכל אחד. למה? מה שנכנס בתוך הראש, לעולם אי אפשר למחוק את זה. זהו זה, זה מוקלט אצל האדם, אפילו האדם הזה אחרי 70 שנה אחר כך, 70 שנה, אתה שואל אותה, אתה זוכר לפני 70 שנה ברוסיה כך וכך קרה? לא זוכר, לא זוכר. רק תיתן לו משפט שניים להזכיר לו, פתאום הוא מספר את כל הסיפור. אז מה קרה? הרי לפני רגע הוא אמר לא זוכר כלום. הוא מוכן להישבע שהוא לא זוכר. רק אמרת לו, היינו במוסקווה ברחוב כך וכך, זוכר, ירד שלג. כן, פתאום הוא זוכר הכל. איפה זה היה האינפורמציה? זה הכל בתת מודע. מה זה תת מודע? זה הנשמה. הנשמה רואה הכל מכל הגלגולים של האדם, הכל. לכן יש אנשים בחרדות. יש איזה אחד, אישה אחת שהייתה אוכלת בלי הפסקה, בולמוס. תקף אותה בולמוס מהרגע שהיא נולדה עד לרגע שהפנתו אותה. רק אוכלת, לא יכולים להפסיק אותה. אי אפשר. עשו לה היפנוזה. אתם יודעים, זה עבודת נמלים. יום יום צריך לחזור אחורה ולדבר אליה, לדבר, לדבר, לדבר. בסוף מה גילו? שבחיים הקודמים שלה, בגלגול אחר, היא הייתה באונייה, והאונייה שלהם פגעה בגוש קרח, וכל המים שנכנסו לאונייה, כל הקמח והאורז שהיה להם, היה להם סקים של קמח, הכל התרטב, והם מתו ברעב, בלב ים. זה לא האוניות של היום, עם מנועים, זה מדברים על לפני הרבה הרבה זמן. ככה היא מתה ברעב. היא נולדה בעולם הזה מאה שהיא ילדה. היא לא יכולה להפסיק לאכול. אותו דבר, תיקחו 3 ילדים. ילד בן 3. תיקחו חבילה של פרצלס. תני לו בייגלה לכל אחד מהם. חבילה. תבוא לראשון, תגיד לו, מותק, תן לי אחד. נותן לך אחד. תן לי עוד אחד. כבר ככה מסתכל עליך בעצבנות. נותן לך עוד אחד. תן לי עוד אחד. מתחיל לבכות. נתת לו עכשיו שק. 2 הוא נתן, הוא כבר עצבני. בסדר. באת לשני, תן לי אחד. אחד הוא לא רוצה לתת. צורח, משתולל, שוכב על הרצפה. אם לקחת אחד בלי רשות, שעתיים לא תשתיק אותו. השלישי, נותן לך את כל השקית. כך, נגיד אתה לוקח חבילה, הוא נותן, משאיר את זה ככה, לוקח לעצמו איזה 2-3, לא לוקח כלום, זהו, ככה הכל. באים עוד אנשים, לוקחים, הוא לא בוכה. איך יכול להיות? מי לימד אותם איך להתנהג? מה זה? 3 יצורים שונים, 3 בני אדם, כל אחד יש לו בחירה, זה נדיב, זה קמצן, זה בינוני. איך זה? איך זה? הרי עוד לא לימדו אותם שאין פרצל, הוא בן 2. הוא רק התחיל ללכת אתמול. הוא בקושי מדבר גם. עוד הוא לא ראה כלום בחיים שלו. מה היה? עד עכשיו היה בלול, קצת שיחק בגן. עוד לא היה בגן. תיקח ילד בן שנה, 1.5 שנים, שעוד לא ראה כלום. תראה, כבר יש להם מידות. יש אחד כעסן, יש אחד רגוע. יש אחד רוצה תשומת לב, יש אחד לא מעניין אותו תשומת לב. יש אחד קנאי, יש אחד לא קנאי.
ואפילו הילדים יש להם תגובות, שפת גוף, והם לא מרגישים. למשל, פעם אחת, משפחה אחת שנולד להם בן בכור, בגיל שנתיים נולד ילד שני. איך שנולד הילד השני, הילד הראשון כל הזמן עושה ככה עם האף. ככה, שהוא מדבר הוא מעקם את האף. אז מדברים אליו, למה אתה ככה עושה? נבלו, חשבו שיש לו איזה משהו במוח, מתחננים אליו שלא, שום דבר, הוא לא שולט בזה. כל ספרי הפסיכולוגיה עונים את אותה תשובה, זה פסיכולוג מתחיל יענה לך. מה זה? לקחו ממנו את תשומת לב, מהאח הבכור, נתנו את זה לשני, הוא מת מסבל עכשיו. עד עכשיו כולם מוצי חמודי, מרימים אותו, מנשקים אותו, נותנים לו, עכשיו פתאום יש ילד שני במשפחה, כבר לא מתייחסים אליו. אז מה קורה? הוא כבר מתנהג בעצבנות כדי למשוך תשומת לב. אבל הוא לא מבין מה הוא עושה. הוא ילד קטן, הוא בן שנתיים. איך הוא עושה ככה עם האף? מי לימד אותו שעל ידי זה יבוא ויתנו לו תשומת לב? אתה רואה שהגוף מגיב לבד. זה נקרא טייס אוטומטי, זה נקרא תת מודע. אותו דבר הילדים. מי גילה לילדים אחד להיות נדיב, אחד להיות קמצן? ככה הם מתו בחיים הקודמים שלהם. ביום הדין, הקדוש ברוך הוא עבר על כל החיים שלהם. מגיל 0 עד גיל 70 או 80, תלוי כמה הם חיו. מי שהיה קמצן מאוד, נתנו לו צ'אנס להתגלגל עוד פעם בגוף, הוא נולד איך שהיה, קמצן. מגיל שנה הוא כבר יודע שהוא לא רוצה לתת כלום. ככה הוא היה, זה נשאר לו בנפש. זה לא איזה דבר שעכשיו התפתח היום. הוא רק נולד. מילא הוא כבר בן 6, תגיד, הוא למד את זה מהסביבה. זה אפשרי. הרבה דברים אנחנו לומדים שלילי מהחברה, כן? אבל זה עוד לא הספיק ללמוד מהחברה כלום. כלום הוא לא ראה. תגיד, אפילו סגרו אותו בחדר, יש לו את הדפוס התנהגות משל עצמו. וזה דברים אך ורק מחיים קודמים, זה הוא לא יכול היה ללמוד בעולם הזה. גם, מי אמר לו שלא יהיה עוד פרצלס? אולי יש לך 1,000 שקיות פרצלס בחינם לתת לו. מה הוא בלחץ? זה לא הפרצל, זה האי רצון לתת. זה נשאר לו מחיים קודמים, ואולי מהחיים הקודמים, עוד הוא לא תיקן. ההוא, שנותן הכל, תיקן את זה כבר. באחד מהחיים הקודמים שלא תיקן, לכן אין לו. אין לו תאוות הקמצנות. מי שהיה כעסן, איך אומרים, קריזיונר, כל הזמן בעצבים, והוא מת ככה, אפילו שמר שבת, הניח תפילין, בא למד תורה נגיד, אבל היה קריזיונר. אנשים פחדו לשאול אותו מה שלומך, אדון משה. היה מתעצבן, מה אכפת לך? עוד פעם באת לנו עם העיניים הגדולות שלך. אני היה לי איזה אחד כזה בשכונה, שהייתי ילד, היה לו קיוס, אני לא רוצה להגיד איזה עדה הוא, שלא יתפרש כלשון הרע. ברוך אתה, אדוני, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אבל, כשהייתי הולך לקנות ממנו גלידה, הייתי משקשק. משקשק, לא סלומה. היה לו חנות קיוסק. אתם יודעים, בארץ הקיוסקים האלה ממלאים טוטו, לוטו, יום חמישי בערב. הייתי חוסך כמה שקלים, הולך לקנות את הגלידות הארוכות האלה. אז הוא היה עוטף את זה בעיתון. עכשיו, אוי לי מיום הדין, אם פתאום החלטתי בקופה שאני רוצה במקום תות בננה. איזה מבט הוא היה נותן. רק מהמבט שלו יומיים לא הייתה עובר ברחוב. עזוב, תמיד. כן, היה מה זה מתעצבן. לא יאומן כי סופר. עוד לא עשית כלום, ילד קטן. תקח וחמודי, לך תביא. זה תכונות הנפש, זהו זה. זה מזכיר לי על איזה מלך אחד. איזה מלך אחד היה במבט הורג אנשים. היו יודעים כולם, המלצרים שעובדים שם, אם פישלת פשלה הכי קטנה, רק המלך נתן בך מבט, גמר אותך. שומעים? אז איזה יהודי אחד צעיר, רצה עכשיו לעבוד, אין עבודות, אמרו לו, תשמע, המלך משלם פי 3 לשעה. אבל מה, זה סכנת נפשות, זה תוספת סיכון. אמר, אין לי ברירה, אני חייב עבודה, הלך לעבוד בארמון המלך. יום אחד הייתה אספה, הזמינו את כל המכובדים, כולם יושבים, המלך יושב על הבמה, מביאים עכשיו מרק.
הולך המלצר היהודי עם סיר של מרק, טק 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 מתקרב לכיוון המלך, מעשה שטן, טיפה אחת אפה, איך אתם מכירים את זה בסרטים, בהילוך איתי, בום על החולצה של המלך, טיפה קטנה, אבל אפה ככה, המלך מסתכל, הופ, נפל לו על החולצה, מסתכל ככה, הרים את הראש בזעם, נתן ליהודי כזה מבט, כולם עשו, מכירים את זה? אחד כבר התחיל להגיד, התגדל והתקדש לרבה. גמרו עליו. מה עשה היהודי? לא סתם כתוב חיים והמוות ביד הלשון. תפס את הסיר, בפרצוף של המלך. מקלחת צוננת. מקווה הארי, בחינם, רק חם, חומם. איך המלך קם, כולם צועקים, לא! עכשיו יארגו אותו ביסורים, זה לא רק תליה. המלך קם, קחו אותו מהר לגרדום, כולם עכשיו באמצע האספה, כבר לא אכפת לו מהאספה, רק לראות שמשסעים אותו עכשיו, תוך כדי כך שלוקחים את היהודי ומרביצים לו וזה, כבר שמו לו את החבל ועומדים ככה, פתאום אומר לו המלך, תשמע, תשמע, אני חייב להבין מה קרה פה, אני כבר הוצאתי עשרות כמוך להורג, לא צייצו, ביקשו סליחה, הופ, גמרנו אותם. מאיפה בא לך חוצפה בחורצ'י כמוך צעיר? לא רק טיפה יפת עליי, שפכת לי את כל הסיר בפרצוף. אמר לו המלצר היהודי, כבוד המלך, כבוד מלכותו, תראה, כשאני הלכתי על הבמה, אלה שישבו רחוק לא ראו שאפה טיפה קטנטנה על החולצה של המלך. שראו שהמלך נתן לי את המבט והולכים עכשיו להרוג אותי, אף אחד לא היה מבין על מה הורגים אותי, שופכים דם נקי. מה היו אומרים כולם? איזה מלך אכזר, איזה רוצח, בלי חשבון כותל פה אנשים. ראיתי ככה, חסתי על כבוד המלכות. בתורה כתוב שצריך לכבד את המלך. אז אני ראיתי כזה דבר, הייתי חייב שיהיה למלך סיבה אמיתית להרוג אותי. עכשיו אני מת בכבוד, מגיע לי. אבל אף אחד לא ידבר מילה נגד המלך. הימם אותו. תורידו, תורידו אותו מהר, עשה אותו יד ימינו. הבן איש חיים מביא את זה באגדות שלו. עשה אותו יד ימינו. יד ימינו. חיים והמוות ביד הלשון. אותו אחד היה איזה, אותו מקרה, גנב. בזמנם שהיו תופסים גנבים, לא כמו היום, חלקים להם כוס תה וקפה לארוחת בוקר. טלוויזיה בחדר. מה היו עושים? היו קורטים להם את הידיים. כן, ואיזה יד הוא גנב? כן, קורטים להם את הידיים. עד היום באיראן, בערב הסעודית, עושים את הדברים האלה, כן? קורטים לאנשים את הידיים. הם חשבו שעין תחת עין, יד תחת יד, שן תחת שן, זה כמילולו. הם לא ידעו שיש לנו תורה שבעל פה שמסבירה כל פסוק ופסוק, וזה לא כמו שזה נשמע. התורה רק מדברת בקודים. אבל כדי לדעת מה לעשות, חייבים להיכנס לתורה שבעל פה. בלי זה אי אפשר להבין מילה מהתורה. כלום. כלום. אני תכף אראה לכם כמה דוגמאות. אז עכשיו רוצים לקרות לו את היד, אז הוא אומר למלך, כבודו, לפני שאתם קורטים לי את היד והורגים אותי אחר כך, יש לי רק דבר אחד שאני חייב להגיד למלך. הוא אומר לו, כן, מה? הוא אומר לו, תשמע, אני יש לי סוד שאין אותו עדיין לאף אחד בעולם, עוד לא הספקתי להוכיח אותו לעולם. זה רק גיליתי את זה לפני כמה ימים. אומר לו המלך, מה זה הסוד? הוא אומר, אני מוכן לגלות למלך, לפני שהורגים אותי, לפחות שהסוד הזה יתפרסם בעולם, חבל, אני אקח את זה איתי לקבר. אז אומר לו המלך, כן, מה זה הסוד? הוא אומר, תשמע, אני יכול לקחת זרע של איזה עץ שאתם רוצים, להכניס אותו באדמה, באותו יום גודל עץ. לא צריך לחכות 3 שנים. באותו יום גודל עץ עם פירות כבר. מצאתי שיטה. המלך אומר לו, מה, אתה מספר לנו סיפורים? אומר לו, לא, זה עובד בדוק. בוא, תראה לנו. הוציאו את כולם, כולם ככה במתח. זה הולך להשפיע על האנושות. מה, זה לא צחוק פה. אומר לו למלך, בבקשה, הנה הזרע. מביא לו איזה גרעין. אומר לו, תשמע, יש רק תנאי אחד כדי שמה שאני אומר יתקיים. היד שמכניסה את הזרע באדמה חייבת, זה עניין סגולי, זה עניינים לפי הקבלה, לפי היהדות, זה עניין סגולי. חייבת להיות יד שהיא נקייה מהגזל, שלעולם לא גנבה. אם זה יד שגנבה אפילו דולר,
לא יגדל כלום. הוא מסתכל על היועץ של המלך, איש חשוב ככה, לבוש בגלימה, אומר לו, כבודו, אתה נראה אדם אגון, אתה מנהל פה את הממלכה, בבקשה, בוא תכניס את הזרע, תראה לכולם איך העץ גודל. אז הוא אומר למלך, תשמע, כבוד מלכותו, תראה שאני הייתי ילד, אבא שלי היה שולח אותי למלא טוטו, לא הייתי מחזיר לו את העודף, הייתי קונה מסטיקים. אולי בטעות זה גזל, זה לא יגדל בגללי. אומר לו, טוב, אז היהודי אומר לו, טוב, אתה צודק, נכון, באמת זה לא יגדל. מסתכל על שר האוצר, אומר לו, בבקשה, כבודו, בוא תדע את הגרעין. אומר לו, תשמע, מה, אני יכול כל החיים שלי לדעת שלא בטעות גנבתי פה ושם, אני אמנם נזהר, אבל... אומר לו, טוב, המלך, אין, לא מצאנו פה אף אחד, אולי כבוד המלך יבוא וישים את הגרעין. המלך אומר לו, you got me real good. תפסת אותנו טוב, אה? טוב, אני משחרר אותך הפעם, אבל בתנאי שאתה מתחייב שלעולם לא תגנוב. ובאמת הוא לא גנב מעולם יותר. נתנו לו את חייו בחזרה, זה נקרא חיים והמוות ביד הלשון. בכל מקרה, נחזור לעניין שלנו. אז זה הדבר הסנו מכל, והרמב״ם כותב, בכל המידות האדם תמיד צריך להיות בממוצע, באמצע, לא להיות קיצוני, לא לכאן ולא לכאן. מידת הגאווה, חייב אדם לברוח מזה כמו מאש, עד הקצה, עד איפה שרק אפשר, כמה שיותר יותר טוב. אין בזה פשרות בכלל. למה? הקדוש ברוך הוא מתאהב גאוותנים. ואיזה גאוותנים? לא בשפתיים שמדברים, אני צדיק, אני גבר, אני ככה, זה אלה סתם זה, זה מי מתייחס אליהם ברצינות. אחד שבחוץ הוא מדבר יפה, אבל בלב שלו כל הזמן לא כיבדו אותי, לא נתנו לי. איך אני יודע שזה ככה? כי כתוב בתורה כל גבל לבב, לא כל גפתן בשפתיים. בלב, השם לא סובל אותו. קל וחומר אם הוא מדבר על זה. זה בכלל אין על מה לדבר. אחד שרק בלב אומר, אני יותר חכם מההוא. מי הוא בכלל? למה הוא קיבל את התפקיד ולא אני? הוא חושב רק ככה, הוא לא מעיז להגיד. אחד כזה אצל הקדוש ברוך הוא גמור. אלא אם כן עושה תשובה ומתחיל לעבוד על עצמו. ותאמינו לי שזה לא עבודה קלה. להשתחרר מהגאווה. אתם יודעים מה זה להשתחרר מהגאווה? פירוש, אתה הלכת, נתת נגיד במתן בסתר לאיזה אני אחד כספים, והאני הזה הוא פתאום נהיה יום אחד אויב שלך ומזיק לך, ואתה לא מגלה. אתה לא בא לקחת קרדיט. אני בזכותי קנית הבית, בזכותי קנית האוטו. שום דבר, הכל בשקט. כל מה שעושה, עושה בשקט. לא מגלה. לא רוצה כבוד. נותן כסף לבית הכנסת, בתנאי שלא תכתבו את השם שלי באף מקום, לא רוצה שידעו שנתתי בשקט. כל החיים ככה, לא איזה פעם ב-70 שנה היה לו איזה יום של הברקה. זה השיטה שלו. השיטה שלו. אפילו הזוהר אומר שאחד שתורם פרוכת לבית הכנסת, לעילוי נשמת אוריו, עדיף שלא יכתוב על זה כלום. לא נדבת משפחת ככה, ולא נדבת משפחת ככה. כלום. הוא יכול לכתוב לעילוי נשמת פלוני בן פלוני, אף אחד לא יודע מי הם, ונגמר. לא לכתוב נדבת נשמה, משפחה הזאת וככה, ובבתי כנסת תולים כל מיני כתובות. למה? למה לא לכתוב? כי ברגע שעושים לך כבוד, הקדוש ברוך הוא מוריד לך הרבה מהשכר שלך לעולם הנצח. פה השכר זמני. אתה מחליף שכר נצחי, בשכר זמני, תחליט אם זה משתלם או לא. בעצמך תחליט. עושים לך כבוד בבית הכנסת. איך המדוף הזה עבד על כל כך הרבה אנשים? איך? איך ישיבה האוניברסיטי נתנו לו מעל 100 מיליון דולר? איך כל הבתי כנסת, כל העמותות, כל הישיבות, האוניברסיטאות, כל מקום עשו אותו על הבורד? איך? היה תורם, כסף יענה את הכל. היה תורם, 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 קונה את הלב של כולם, עושים לו כבוד על התרומות. למה היה תורם בגלוי? אם הוא היה תורם בסתר, אף אחד לא היה נופל בפח אצלו, כי לא היו יודעים שהוא תורם. הוא רצה לבנות לעצמו שם של פזרן, נותן כספים. מה, אחד כמוני יהיה גנב? לא יכול להיות, תראה כמה אני מחלק לכם. בסוף קבר אותם עם 60 מיליארד דולר. זה דרכם של הרמאים. הם קודם כל בונים לעצמם שם, ואחר כך באה המכה, אחרי, איך אומרים, שמכינים את הבור טוב טוב. טוב, אז בקיצור, יש עוד מידה רעה מאוד, שהקדוש ברוך הוא לא סובל את האדם. מהי? כפוי טובה.
גאפתן וכפוי טובה, הגרוע מכל. מי הוא כפוי טובה? בואו נראה. מי הוא כפוי טובה? קודם כל, מה זה כפוי טובה? אדם שלא מכיר טובה שעושים לו טוב. חייבים לי, מה כבר עשו בשבילי? מה הוא כבר עשה בשבילי שהוא רוצה ככה וככה? ככה מדברים כל הזמן. אז זה מתחיל מזה שאדם נולד, הוא לא מכיר טובה להורים שלו. אמא שלו דואגת לו, בוכה עליו, רצה, מנקה בתים בשבילו, זה, הוא לא מכיר טובה לכלום. מבזה אותה, מקלל אותה, לא עושה לה כבוד. כן, הוא קורא לאבא שלו בשמו הפרטי, מורד בהורים שלו, גונב להם כסף מהכיס. כמה שהם עשו בשבילו, אין לו שום הכרת הטוב. שום דבר. ובסוף יום אחד הוא רב עם ההורים שלו, 30 שנה הם לא רואים אותו יותר. הוא לא נותן לילדים שלו לבקר את הסבא וסבתא. העולם מלא בכאלה טיפוסים. זה סוג אחד של כפוי טובה. מי עוד הוא כפוי טובה? כפוי טובה יכול להיות אדם שהוא נהנה מהציבור ולא מחזיר כלום לציבור. למשל, הוא בא לבית הכנסת, 20 שנה הוא מתפלל שם, נהנה מהחשמל, נהנה מהכיסא, נהנה מהספר תורה, נהנה מהחזן, ובראש ובראשונה נהנה מהרב. 20 שנה הוא לא עשה כלום למען הקהילה, אז אין לך יותר כפוי טובה מזה. הרב בן ציון אבא שאול פעם אחת בא להתפלל ערבית בבית הכנסת בירושלים. זה היה 10 בלילה. אז הוא לא התחיל את הערבית, נגיד היה צריך להתחיל 10, נהיה כבר 10:05. אז אמרו לו, כבוד הרב, למה לא מתחילים? אמר, איפה הקופת צדקה? חיפשו, בלילה לא היו מוצאים קופת צדקה. למה? לפי הקבלה צריך לתת צדקה בבוקר ואחרי הצהריים. בלילה זה לא זמן צדקה, זה מידת הדין. צדקה וחסד הולך ביחד. חסד זה בבוקר, ביום, בשעת האור. אור זה חסד, לילה זה דין. לא מערבבים, לכן לא קוראים תהילים גם בלילה. לא שאסור. אם אדם רוצה לשבת לראות כדורגל, עדיף שישב יקרא תהילים כל הלילה. אבל מעדיפים לקרוא ביום. אחרי חצות הלילה חוזרת מידת הרחמים. למה? כתוב בזוהר, תודה, תזכה למצוות. כתוב בזוהר, כן, זה בסדר, אל תדאג. כתוב בזוהר שבחצות הלילה הקדוש ברוך הוא יורד לגן עדן להשתעשע עם הצדיקים. אז מזה למדו שבחצות הלילה, לא חצות של הגויים, 12 בלילה, חצות של היהודים. כמה זה חצות של היהודים עכשיו? 11:30 בלילה. בקיץ זה 1 בלילה. מחלקים את היום לפי שעות אור, לפי שעות לילה, כן? בחורף הימים קצרים והלילות ארוכים, בקיץ הימים ארוכים והלילות קצרים, ככה זה עובד. מה שכן, שעה מן היום ושעה מן הלילה זה כמו בעל ואישה, מרכיבים אותם ביחד, זה חייב להיות 120 דקות. אם השעה של היום היא 70 דקות, שעה של הלילה 50 דקות. הבנתם? כל שעה מן היום ושעה מן הלילה חייב שייתן 120 דקות, ככה זה עובד. וחוזר חלילה. אז הקדוש ברוך הוא יורד לגן עדן להשתעשע עם הצדיקים, ככה כתוב. אז ביום זה מידת החסד. אז הוא עכשיו שואלים אותו בעשר בלילה, מה עכשיו נזכרת בקופת צדקה? למה? כתוב שאדם לפני שיתחיל להתפלל ייתן משהו צדקה, דולר, חמש, לא משנה, משהו תן לפני התפילה. רוב האנשים נותנים בתפילה או אחרי התפילה שיוצאים. לפני התפילה תתחיל. למה? כתוב שאדם שעשה מצווה, מיד נהיה לו שעת רצון עכשיו בשמיים עליו. אחרי שעשית פעולה, מצאת חן בעיני השם. עכשיו יש לך סיכוי להתקבל, שהתפילה שלך תתקבל יותר מקודם. למה הדבר דומה? בן שעכשיו בא לאבא שלו ומגיש לו כוס תה. הוא לא ביקש. אבא, הנה, עשיתי לך תה. אז האבא מתפעל. שנייה אחרי הוא בוא, אבא, אני צריך $5 לקנות גלידה. אם לא היה עושה את התה, היה מקבל 5 קינים. עכשיו שעשה את התה, אבא שלו אומר, וואלה, אתה ילד טוב, קח $20, לך. הבנתם? ככה זה עובד, זה שעת רצון. אז עכשיו תראו דבר מעניין. הרב בן ציון אבא שאול, מה ענה להם? לא מן הצד. מה הוא אומר? לא מן הצד של עכשיו צדקה לפני התפילה אני מחפש את הקופה צדקה. לא, מאיזה צד אני מחפש את הקופה צדקה בעשר בלילה, למרות שהוא המקובל הכי גדול בעולם, גרנטי, והכל אצלו זה לפי הערי ולפי הקבלה. הוא לא רצה להתחיל להתפלל 5 דקות, מתעכבים, עד שיביאו את הקופה צדקה. למה? מה הייתה התשובה שלו? אני בא להתפלל פה לפעמים,
משקיעים פה חשמל, מזגן, חימום, ניירות, טישו. אני חייב להשתתף, מה זה פה? פרזית, עלוקה, רק לוקח. צריך גם לתת. מה פירוש המילה יהודי? מה זה כל הבסיס של היהדות? אם בן אדם שואל אותך, מה כל התכלית הזו של היהדות? מה זה יהדות? כמובן שאתה יכול לתת לו נאום של מיליון שנה, כן? שזה לא ייגמר, כדי להסביר מה זה יהדות. אבל בשני מילים, במילה אחת, איך תסביר לאדם במילה אחת מה זה יהדות? על רגל אחת, במילה אחת. מילה אחת, מילה אחת מכל הלקסיקון. איזה מילה תשתמש? במילה מודה. ישאל אותך בן אדם, מה זה יהודי? תגיד לו, יהודי פירושו מודה. ישאל הסברים, מה זה מודה? אז תגיד לו, במילה, בלשון הקודש, המילה מודה יש לה שתי משמעויות. המודה הראשון זה מודה על האמת תמיד. לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר כבגלוי, הוא מודה על האמת ודובר אמת בלבבו. לא רק מודה כלפי חוץ. אפילו בלב, הוא מגיע למדרגה שהלב שלו תמיד כמו מצפן, אף פעם לא טועה, תמיד מכוון אל האמת. זו מדרגה גדולה. נו, אז אם הוא לא הגיע שהלב שלו יכוון לאמת, לפחות בשפתיו הוא מודה על האמת. זה גם כן מדרגה גדולה. אז מודה מלשון, אני תמיד מודה על האמת, ולא חשוב מי אמר את האמת. לא חשוב. צדיק, רשע, יהודי, גוי, גבר, אישה, חכם, טיפש, לא משנה. מה נאמר? לא מי אמר. מה נאמר? מה שנאמר זה אמת? אני צריך להגיד אמן. זה האמת. אתם יודעים, בבוקר שמתעוררים, מה המשפט הראשון שאומרים? מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה, פסיק, נקודה, בחמלה, רבה אמונתך. עכשיו, באמת המשפט הראשון שהיו צריכים להגיד בתפילה, זה המקור, המקור האמיתי. מה צריכים היו להגיד? מה טוב הוא עליך משכנותיך ישראל. מי אמר בתורה את המשפט הזה? בלעם. בלעם הרשע. שוכב עם האתון שלו. שמעתם כזה דבר? מה העונש לאחד ששוכב עם בהמה בתורה? מה העונש? זה אפילו אסור על הגויים. אבל יהודים בכלל אלף פעמים קל וחומר, כן? מוות לו ומוות לחיה. מוות לו, אני מבין, צריכים לנקות אחד כזה מהחברה. זה, אחד כזה עוד בטעות יהיה שופט בבית משפט. שומעים? אבל מה החיה שמה מסכנה? עמדה איזה כבשה ביער, עמד איזה שור או איזה פר, ובא איזה פסיכופת ואנס אותה. מה היה שמה שצריכים גם להרוג אותה? לא מספיק, היא עברה טראומה, גם עכשיו זורקים אותה מהר, סוקלים אותה למוות? מה הולך פה? אומר הקדוש ברוך הוא, נכון שהפרה לא חטאה כלום, היא אנוסה 100%. אז ממתי אורגים אנוס? כתוב בתורה, אנוס רחמנה פטרה. אפילו אישה שלקח אותה איזה פסיכופת לשדה ואנס אותה, בודקים אם היא אשמה או לא. כן? לא מדובר באחד שהולכת ערומה ברחוב. אני לא מדבר, זה לא היה בזמנם. מדובר עכשיו אישה צנועה שאיזה פסיכופת משך אותה, לא יודע, בשעת ערב לשדה. עכשיו, אם זה בשדה, היא לא אשמה, למי היא תצעק? לקירות? לשמיים? למי היא תצעק? אבל אם זה בעיר, בודקים אם היא צעקה או לא. אם היא צרכה, הצילו, סימן שבאמת היא אנוסה. אבל אם היא לא צרכה כלום, אז היא התחילה איתו, והיא הביאה את זה על עצמה. זה מה שקורה היום בבתי משפט. כל הזמן השופטים עסוקים אתם יודעים, זה חבל דק מאוד. היא רצתה או לא רצתה? בזה השופט צריך להכריע חיים ומוות פה. או שגומרים לו את החיים, עכשיו לעשר שנים הבאות הוא יהיה בצוהר, והניסויים שלו יערסו ולא יודע מה, או שהיא לא רצתה. לך תפרש עכשיו מה זה נקרא רצתה או לא רצתה. לך תקרא עכשיו מה עובר לאישה בראש. אז התורה אמרה, אם זה במקום מיושב, לא רצתה פירושו צרכה, הצילו! משטרה! איפה שלא יהיה, בקולנוע, באוטובוס, לא יודע איפה, צורחת, צרחת, ואף אחד לא הושיע, את אנוסה, לא מוציאים אותך להורג, זה לא זנות. לא צרחת,
את פושעת בדיוק כמור, מה זאת אומרת לא צרחת? לא הזיז לך אם ככה, זה לא נורא כל כך. אולי עכשיו את מתחרטת שלא צרחת, אז את באה עושה לנו כאן, איך אומרים? הצגה. אבל זה אישה. אנוס רחמנה פטרה, בן אדם שאנוס פטור מן העונש. אבל מה עשתה הפרה? היא אנוסה. אומר לך הקדוש ברוך הוא, תשמעו, זה צריך לזעזע לנו את עמות הסיפים. אומר לך הקדוש ברוך הוא, הפרה לא חטאה, נכון. למה צריך לנקות אותה מהעולם? כל פעם שאני מסתכל על הבהמה הזאת, זה מעלה לי דין. איזה דין? בן שלי איבד את חיי העולם הבא שלו בגלל הבהמה הזאת. היא לא אשמה, אבל נוצרה מציאות כזאת, שלא באשמתה. אבל בגלל שסוף כל סוף בן אדם שעשה את זה, הוציא אותו להורג ואיבד את חלקו בעולם הבא, איך אפשר להשאיר כזה דבר? וגם שלא יאכלו ממנה בטעות, או שלא יעשו מהאור שלה איזה ספה או משהו. להשמין אותה בלי רחמים. עכשיו אני שואל אתכם שאלה, בוא רגע נהיה פיקחים. אם בהמה שלא חטאה, אין לה בחירה חופשית, היא סבלה מהמעשה, הכל. מוציאים אותה להורג בלי רחמים. היא לא הלכה עם מיני בדיזינגוף. מה יהיה על בנותינו שהולכות ערומות כל לילה עד 2, 3, 4 בבוקר, שואפות קוקאין, ובבוקר הן בכלל לא זוכרות באיזה מיטה הם היו? מה יהיה עליהם? על זה צריכים לבכות. על זה צריכים לבכות. לא סתם אומרים, ראיתי בהרבה ספרים של גדולי החזלים, שאדם מתפלל שלא יהיה לו בנות. לא בשביל חלילה שאישה זה לא טוב. מה פתאום? אישה יש לה בינה יתרה, ובלי אישה אין עולם בכלל. מה זה? אבל חס וחלילה מהדבר הזה שהאישה תמרוד בו ותרד לזנות, אין לך עונש יותר גדול לאבא שביתו ידרדרה לכאלה מדרגות. אין לך. בן ירד לתרבות רעה, הוא לא בסדר, עושה עבירות, זה כואב, זה הורג את האבא שלו, את האבא שלו מבפנים. אבל זה כעין וכאפס, לראות מה עכשיו ביתך הולכת ובא איזה מישהו לקחת אותה ב-12 בלילה, איפה? איך אפשר לחיות חיים? אני אספר לכם מעשה שהיה בארץ לפני כמה שנים, שאני שמעתי את הסיפור הזה, 10 דקות לא יכולתי להוציא מילה מהפף, מרוב שהייתי עמום. יש איזה חשמלאי בניין, חשמלאי, הזמינו אותו, הוא גר בתל אביב, הזמינו אותו לעשות עבודה בבית מלון באילת. עבודה רצינית, תעשייתית, בבניין. זה עבודה רצינית, זה לא איזה שעה, שעתיים, כן? אז הוא עבד שם באילת כמה ימים, הגיע יום שישי, וויקנד, בדרך כלל לא עובדים שבת בארץ. לא שהם חרדים, כן? לא שומרים שבת, אבל לא אוהבים לעבוד בשבת, רוצים שבת חופש עם המשפחה, כן? האור לא השתלם לו עכשיו לחזור מאילת עד תל אביב ולבוא לעוד יום אחד, יום ראשון, לגמור את העבודה. אמר, אני כבר אשאר פה לוויקנד, אני אגמור את העבודה יום ראשון, אני אחזור יום ראשון בלילה. חבל לי לנסוע חזרה ועוד פעם לבוא ועוד פעם לחזור. אז הוא מתקשר לאשתו, אומר לה, תשמעי, אני עוד לא גמרתי את העבודה, אין ברירה, אני אשן פה במלון הלילה ואני אבוא עוד יום אחר כך ונגמור. הבינה את ההיגיון, בסדר. אז הוא יושב עכשיו בחדר שלו במלון, שעת לילה מאוחרת, מה עושה אדם שאין לו עירה מהקדוש ברוך הוא? אין לו דין ואין לו דיין, שהוא לבד בחדר, מה עושה? מסתכל בדברים שאסור להסתכל, ואחרי שמסתכלים בדברים האלה מה קורה? הלב מתחיל להתחמם, ואז האדם לא יכול, אין לו מנוחה לנפשו עד שלא יעשה עבירה של קרת. לא סתם בתורה, ונחרטה הנפש האם ישראל. כבר אין לו דין ואין לו דיין, גמרנו. התורה כבר הזהירה את האדם, לא תטורו אחרי לבב, אל תתחיל להסתכל. התחלת להסתכל, נפלת כבר. זהו, נלכדת כבר. אז כמו באינטרנט, מציעים לך פתאום איזה משהו קופץ. מה אתה עושה? רק מהסקרנות שלך אתה לוחץ, הלך לך המחשב. אמרנו, מכניסים לך איזה וירוס, גומרים לך את כל הפיילים שלך, לך תשלם $1,000 עכשיו, שינקו לך את זה. זה לא סתם הקדוש ברוך הוא עשה ככה את העולם, כדי להראות לך מטעות של שנייה. איזה מחיר משלמים. בקיצור, ההוא מה עושה? מסתכל בעיתון של המלון. נערות ליווי, לצערנו הרב, הארץ מלאה בבתי בושת. היה כתוב בעיתון, בידיעות. בקיצור, הוא מתקשר לרשת לנערות ליווי. לא עלינו, תראו איזה שפל. שולחים לו עכשיו פרוצה.
נותן את הקרדיט קארד שלו, מחייבים אותו, שולחים לו בחורה למלון. הוא פותח את הדלת, מה הוא רואה? את הבת שלו. הוא לא יודע איפה הבת שלו, חושב שהיא חיה עם מישהו, חבר וזה, היא מספרת סיפורים, סטודנטית. הבת שלו רואה את אבא שלה, אתם יודעים במצב כזה מה קורה, הלב שלו צ'יק צ'ק נתפס, מהצעקות ומהלחץ, קיבל את כיף לב ומת. הרגה אותו, פעמיים הרגה אותו, בעולם הזה ובעולם הבא. למות ככה, לא עלינו. הוא, איך אומרים, אדם אוכל בסוף את מה שהוא מבשל. בסוף אתה חייב לאכול, לא יעזור לך. מה כתוב בפסוק? שיני רשעים שיברת. מה זה שיני רשעים שיברת? מתי? כל הרשעים יש להם שיניים כמו בפרסומות, ככה מחייכים, קול גייט. אז איפה שיברת? ראיתי הרבה צדיקים אין להם שיניים, לוקחים מהכוס ככה סמים. והנה ההוא הולך ככה עם השיניים שלו, אוכל חזיר מהבוקר עד הערב, אז מה קרה? לא בעולם הזה. אמר רבי יוחנן, פעם אחת פגשני, כוונה פגש אותי אליהו הנביא. הייתה לו התגלות של אליהו הנביא. אמר לי, רצונך שעמיתך על פתחה של גיהנום? אתה רוצה שאני אקח אותך לראות מה קורה עם הרשעים בגיהנום? פה אני אראה לך את אושוויץ האמיתי. לא חלילה שפה לא היה אמיתי, אבל האושוויץ הוא הרבה הרבה יותר גרוע. אתה רוצה לראות? הוא תלמיד חכם שכל החיים שלו למד על זה בספרים, הוא חייב לראות מה הולך שם. אמר לו, הן הראני, אני מדלג על כל הרשימה כי אני לא רוצה לדכא לכם את החודש, אבל באחד מהדברים, הדבר האחרון ברשימה, הראה לו כל מיני אנשים, זה במצב כזה, זה תלוי הפרוך, זה תלוי ישר, זאת היא תלויה מפה, הוא תלוי משם, כל מיני דברים נוראים. בסוף שורה תחתונה, הראה לי בני אדם שקשורים, הם קשורים בידיים שלהם, ומלאכי חבלה מאכילים אותם חול דק, חול של ים, זה זכוכית. לך תנסה לקחת כפית של חול של ים, תראה מה יקרה לך בשיניים. תנסה ללעוס את זה, בכוח. והם מסרבים לאכול, הם צורכים, לא! לא רוצים לאכול, מי רוצה לאכול חול של ים? והשיניים שלהם נשברות ונוטף דם. והם סרבים וצורכים, ואין רחמים, חד וחלק. ופתאום הוא שומע רבי יוחנן אקו. מה זה אקו? שאגה. רשעים, שאכלתם את הגזל בעולם הזה, היה מתוק בפיכם. אם כן, מדוע אתם מסרבים לאכול? הרי כל עונשיו של הקדוש ברוך הוא זה מידה כנגד מידה, אין סתם איזו המצאה של עונש. מעשר 20 שנה, לא. אכלת גנוב, אכלת לאנשים את החיים, אוכלים לך את החיים. מה אתה חושב? לגנוב זה רצח. אנשים לא מבינים. גוי שגונב חייב מיטה, זה אחד משבע מצוות בני נוח. יהודי שגונב לא הורגים אותו. ית, עדיין. עדיין לא. אבל מי שמכם חשב שגניבה זה פחות מרצח, אינו אלא טועה. למה? למה קוראים ל... כסף ביהדות ובלשון הקודש דמים? מה זה? תגיד כסף, מעות, כסף, מעות, יש הרבה מילים. תמיד בהלכה מה כתוב? דמי חנוכה, משלם לו דמים, משלם לו דמי כך וכך, דמים, דם. כסף זה דם, נכון? זה ירוק, בישראל זה אדום. אדום, ידעו, עשו שטר אדום, השטר הכי גדול אדום. למה? זה דם. למה זה דם? זה לא חשוב כמה גנבת מבחינת כסף, זה חשוב כמה שעות מהחיים של הבן אדם גנבת. אם באת לפועל מסכן שמרוויח כמה דולרים לשעה, מזיע מהבוקר עד הערב, בקושי את הנסיעות שלו הוא משלם, גנבת לו 50 דולר. כמה שעות גנבת לו? 7 שעות מהחיים. ככה מחשיבים. אם היית גונב 50 דולר מביל גייטס, גנבת לו עשירית השנייה. לא נורא, עשירית, לפחות תדע ממי לגנוב. עשירית השנייה. אבל גנבת למסכן, כמה שעות הוא הזיע בשביל הכסף הזה? אם גנבת לו מיליון דולר, 20 שנה הוא עבד על זה,
רצחת לו 20 שנה מהחיים. מה השאלה בכלל פה? מה היה, יעלה על דעתך שלא ככה ידונו אותך? כל דבר ודבר לגופו של עניין. מה יצא מהמצווה שלך או מה יצא מהעבירה שלך? כפוי טובה הראשון בהיסטוריה, מי היה? הראשון. אדם הראשון. אדם הראשון. אם חזל לא אומרים, חלילה להגיד כזה דבר. אבל חזל כותבים מפורש. למה האדם הראשון היה כפוי טובה? קודם כל, הוא מתלונן... הוא מתלונן, מאשים את אשתו, מאשימים את הנחש, בסדר. זה כבר יודעים את זה. אבל יש עוד נקודה שלא יודעים. המדרש מגלה דבר מזעזע. שהקדוש ברוך הוא בא אליו ושאל אותו, הרי אתם יודעים, לא הכל מופיע בתורה. התורה היא בראשי פרקים. שאל אותו, תגיד, מן העת שאמרתי לך לא לאכול, אכלת? מה הוא ענה לו, אתם יודעים? אכלתי ואוכל עוד. זה מה שהוא ענה לו. מה לא הבנתי? אכלתי ואוכל עוד. יעני מה? לא תגיד לי מה לעשות. אדם הראשון, אדם הראשון. ככה כתוב. זה גדולי הרבנים בהיסטוריה. זה לא אני עכשיו פתאום באתי מזה הברקה. אני רק אומר לכם מה כתוב בספרים. אכלתי ואוכל עוד. שמעתם בחיים שלכם כזה דבר? אחר כך הוא הצטער. 130 שנה הוא עשה תשובה. איך יודעים? כתוב, הרי היה לו שני בנים, קין והבל. קין רצח את הבל על הקורבנות. זה הביא מעמל שלו, מהצון שלו, הבל. קין הלך לשטח הפקר, לקח משם פשטן, לינן, והביא לקדוש ברוך הוא סתם לינן. איך אומרים? מהרחוב, משוק הפשפישים. אז הקדוש ברוך הוא לקח את של הבל. יש כאן כמה בעיות ביניהם. הבל נולד עם שתי תאומות יפהפיות. קין נולד עם אחת. כבר הוא קינה בו, לך יש שתי בחורות ולי יש רק אחת. דבר מוליך לדבר, תוך כדי כך שהם רבים הוא הורג אותו, בסדר. אדם הראשון היה כל כך בצער שהבן שלו רצח את הבן שלו השני, הוא לא רצה לגעת בחווה 130 שנה. כמה שנים האדם הראשון חי? 930 שנה. הוא היה צריך לחיות 1,000 שנה. הוא תרם 70 שנה לדוד המלך, בגלל שרק דוד המלך יכול לתקן את החטא שלו. כי דוד זה משיח, משיח בן דוד. ורק שמשיח יבוא, העולם יתוקן מחטא אדם הראשון. לכן הוא ראה ברוח הקודש, הקדוש ברוך הוא יראה לו. יש נשמה גדולה של משיח והוא נפל. הוא לא נולד. הוא נפל. מה פירוש? בלידה הוא מת. וזה התיקון שלך וזהו. מה אמר אדם הראשון? מהר תן לו 70 שנה כדי שיוכל להקים משפחה ולהביא ילדים שמשיח יבוא. אחר כך הוא התחרט. הוא רצה את זה חזרה. הקדוש ברוך הוא אמר לו, כבר נתתי את זה לדוד. איך יודעים שהאדם שיש לו ילד, כל עוד הוא לא נולד, זה נחשב שהוא ערירי, אין לו בנים. אשתו בהיריון עכשיו, ככה בטן. היום כבר קונים לו לול. כבר מביאים, מעצבים את החדר, איך אני רוצה את הטפט הזה ככה. לפעמים אני הולך לבתים של אנשים, לשים מזוזות, לדבר איתם על הצרות שלהם. רוב הבתים זה ממוצע. פעם בכמה זמן יוצא איזה בית שאפילו המלאכים שבאגדות אין להם כאלה בתים. פעם אחת הייתי בבית, מהבוקר עד הלילה אני ועוד אחד שבא לעזור לי, כל היום, מהבוקר עד הלילה, תוקעים שם מהמזוזות ולא גמרנו. כמה משקופים יש לך? השם עדי, 80 משקופים היה בבית. 80 מזוזות, יותר מ-5,000 דולר מזוזות. ואתם יודעים למה, נו, בכל זאת 80 מזוזות לשני אנשים, למה זה לוקח יום שלם? בגלל שהבית הזה כזה מסובך, שכל פעם מצאתי את עצמי חוזר לאותו חדר. אני הולך מפה, פתאום אני מוצא את עצמי עוד פעם בבריכה. אני אומר, טוב, אני אצא מהחדר הזה. יוצא, עולה, פתאום אני רואה את עצמי בעליית גג, אני חוזר, עוד פעם חזרתי לבריכה. לא גומרים. שאלתי את הגברת, יש להם 3 ילדים קטנים. זהו. שאלתי אותה, כבר לא יכולתי להתאפק. אמרתי לה, מה, צריכה כזה בית גדול, איך תסתדרי פה? היא אומרת לי, לא, אני בכלל לא מבסוטית שבעלי קנה את הבית הזה.
אבל המחירים שהציעו לנו על בתים שזה חצי מזה, היה אותו דבר. אז בעלי אמר, אז למה נשלם על חצי אותו מחיר? אז איך אומרים? Buy one, get one free, אפילו אחד אתה לא צריך, אבל עכשיו אתה קונה שניים בגלל שהשני בחינם. בכלל, זה מדהים, מדהים מה שהולך פה. הקדוש ברוך הוא נתן ליהודים עשרות מיליוני דולרים, אם לא מאות ואם לא מיליארדים. אם תראו על מה הם שורפים את זה, אני רואה הלב שלי נשרף. ומצד שני, יש לך אלפי צדיקים שיושבים, לומדים תורה, ואם היה להם קצת שכל, העשירים האלה, קצת שכל, קצת, היו לוקחים כמה אחוזים מהמיליארדים שיש להם, ומממנים תורה והחזרה בתשובה ודיסקים ושיעורים וקלטות וכל מה שצריך. זה לא היה מזיז להם. זה פחות חדר באחד מהווילות שלהם. זהו! מתוך העשרה בתים שיש להם, אחד חדר אחד היו תורמים. לא היו זוכרים את זה אפילו. עוד איזה שניים, שלושה מעילים מהארון של האישה מתוך ה-700 שיש לה שם, תוציא. קנית לך נצח נצחים. ואתה רואה שמשמיים סוגרים בפניהם את הדלת, הקדוש ברוך הוא לא נותן להם את הבינה. איך זה יכול להיות? הרי הם חכמים במניות, חכמים בריליסטייט. מגיע לזה, מתאבט להם הראש. למה? יתנו לבית חולים 20 מיליון דולר צדקה. לבית חולים. לקדוש ברוך הוא לא מפריע שתיתן צדקה לבית חולים. זה בכלל ספק אם זה מצווה. רוב הסיכויים שזה עבירה. איך יכול להיות צדקה לבית חולים עבירה? בואו אני אתן לכם דוגמה. נתת עכשיו ל-NYU Hospital 20 מיליון דולר. יש איזה יהודי, נתן להם 105 מיליון דולר תרומה. שומעים? מה עשו בתרומה שלו? באים לשם פקיסטן עם שונאי ישראל, מטפלים בהם בחינם. באים illegal immigrants, ערבים, סורים, לובים, מכל העולם, חלק תומכי חמאס, מטפלים בהם בכסף של היהודי. באים לשם כל מיני אנשים ששונאים את השם, אומרים שבאנו מהקופים, אין השם. לא מצווה להציל כאלה אנשים. זה עבירה, בכסף שלך מצילים אנשים שמקללים את הקדוש ברוך הוא כל יום. מה הלכת להציל אותם? אלה שהם הולכים מהעולם צריך לעשות מסיבה. בכסף שלך עכשיו מצילים את כל שונאי ישראל, עובדי אלילים, איזה סיני שמשתחווה לבודה. אותו ואת העשרה ילדים הפלגמטיים שלו שבאים עם מצילתיים ככה, ועושים לבודה ככה כפיים. את אלה מצילים בכסף שנתת לבית חולים. כן, זו האמת. מה אני אעשה? אני מתאר את זה בצורה קצת צינית. איי, אבל כמה זה אמת מה שאני אומר לכם. תבוא, תגיד לו, תן לי $1,000, אני אעשה $1,000 DVDs. $1,000, זה ארוחת בוקר שלו כל יום. $1,000, תן. הוא בסעודה, שמעתם על זה, אברמוביץ', הרוסי הזה, רומן אברמוביץ', בא למסעדה פה במנהטן. הוא, חברה שלו, יש לו כנראה ילד מאחד ההרפתקאות שלו, ועוד שני חברים. חמישה מבוגרים וילד. שולחן, כמה היה החשבון שלו? ארוחת, לא, אני שמעתי $67,000. יותר מ-$10,000 טיפ הוא חילק למלצרים. $65,000 מחזיק ישיבה לשנה שלמה. מה הוא אכל שם? שתי חתכות דג ואיזה חתכת בשר וכל בקבוק יין, 8, 9, 13,000 דולר. זה, הבילים זה בקבוקי יין. הפריירים לא מתים, הפריירים. עכשיו תבוא אליו, אני לא יודע מי הוא, אולי הוא נדיב. אולי הוא נדיב. בסדר, אני לא יודע. אני לא יודע, אולי הוא נדיב, אני לא יודע, אולי הוא באמת נותן לצדקה, אני לא מכיר אותו בכלל, לא יודע מי הוא. אבל נגיד שהייתי עכשיו בא אליו. אני הייתי בא אליו, אומר לו, תביא $10,000, נעשה $10,000 דיסקים, נראה ל10,000 יהודים שלא יודעים כלום יהדות, מה זה תורה, מה זה תכלית החיים, מה זה עולם הבא, מה זה יש דין ויש דיין, את הדברים הבסיסיים, כדי שיתעוררו מתרדמתם. איך כתוב בפסוק? אורו ישנים משנתכם, אורו, תתעוררו, הקדוש ברוך הוא אומר. מה היה אומר? I don't believe in this. No, no, please. בכלל לא היה מקבל אותך. עכשיו, אתה חושב לעצמך, איך זה יכול להיות? הרי יבוא אליו מהתיאטרון, הוא מיד ייתן כמה מיליונים.
כי כאן הקדוש ברוך הוא מחליט מי יש לו זכות לתת ומי אין לו. למה? זה שכר נצחי. תחשוב, תרמת דולר אפילו. דולר מתגלגל, עובר בין כמה אנשים. מי כמוכם יודעים, הרי כל העניין הזה של התנופה של הדיסקים בארץ, אחד הדוחפים הכי עיקריים של הדיסקים זה הרב אמנון יצחק. אומרים שהוא חילק מיליונים של דיסקים. לא משנה, המספרים הם גדולים, אנחנו לא יודעים את המספרים, אבל זה מספרים גדולים. יש מישהו שיכול להרער שיש אלפים של אלפים של היום היהודים ששומרי מצוות בזכות הדיסקים האלה? יש מישהו שיכול להרער על זה? הרי זה גרם לגל של התעוררות בכל הארץ. תמיד יש מתנגדים וכאלה שמגחכים וכאלה שאומרים נגד, אבל מציאות אי אפשר להכחיש. אבל מישהו שילם על הדיסקים האלה. אלה ששילמו הרוויחו יותר ממנו. יותר ממנו אפילו. איך אני יודע? פסוק מפורש בתורה. איפה כתוב בתורה שמי שנותן צדקה לצדיק, או להציל נפשות, או לעשות מצוות, הוא מקבל יותר ממנו? קודם כל זה כתוב בגמרא, גדול המעשה יותר מן העושה. אחד שמשפיע על יהודים לעשות מצוות, שכרו יותר גדול מהם. השפעת עליו להניח תפילין, כל יום שהוא מניח, לך נחשב יותר ממנו שכר. אתה לא עושה כלום. 5 דקות התאמצת, כל החיים שלו יניח, בן שלו, נכד שלו, הנינים שלו, 20 דורות, כל פעם שמניחים לך יש שכר יותר מהם. איזה יופי של עסקה. אבל חכו, זה נהיה הרבה יותר טוב. בתורה כתוב, ויומר השם אל משה, צו את הלוויים, תצווה את הלוויים לעשות בבית המקדש, א', ב', ג', ד', נותן לו עכשיו את הרשימה, מה הלוויים צריכים לעשות בבית המקדש. בסוף, אחרי שמשה מלמד את הלוויים מה צריך לעשות, מה כתוב בתורה? ויעשו בני ישראל את כל אשר ציווה השם את משה. מה בני ישראל? דיברו על הלוויים. הקדוש ברוך הוא אמר לו, זה רק ללוויים, זה לא בשביל בני ישראל. בני ישראל לא יכולים לעשות את זה, גם אם רוצים. בתורה מה כתוב? ויעשו בני ישראל את כל אשר ציווה השם את משה. הולכים לתורה שבעל פה, איך זה יכול להיות? מה כתוב פה? מיד הסבר. מה ההסבר? מדוע נאמר ויעשו בני ישראל ולא נאמר ויעשו בני הלוויים? כיוון שבני ישראל נתנו מעשרות ללוויים, ובזכות הכסף הזה הם יכלו להתפנות לעבודת הקודש, לשרת בבית המקדש, בזכות הכסף של העמך, שהביאו מעשרות, חיטה, באמוץ, כל מה שהביאו, ובזכות זה הם חיו, כל המצוות שהלוויים עשו, כל אחד מישראל הולך לו לחשבון. לכן כתוב, ויעשו בני ישראל, יששכר וזבולון. יששכר לומד תורה, זבולון שולח את הצ'ק. ואם עכשיו יששכר גם מחזיר בתשובה, פי מיליון יותר טוב. למה? אחד שרק לומד תורה, שכרו גדול. זה שתומך בו, שכרו עוד יותר גדול. אבל זה שגם מלמד אחרים, אי אפשר בכלל להתקרב אליו בעולם הבא. כתוב רבי חייא, אחד מגדולי האמוראים, הוא צם, לא זוכר, 100-200 תעניות, כדי לראות את אחד האמוראים שהיה דור אחד לפניו, שהיה הרבה שלו, ולא הצליח. אמר, איך זה יכול להיות? אני לא זוכר אפילו לראות אותו בחלום. אני צם ימים ולילות, שבועות. למה? אתה לומד תורה, הוא למד ולימד, אתה והוא לא באותו ליגה. אם הייתם יודעים מי זה רבי חייא, הייתם רועדים. הוא גם לימד אחרים. כל הלומד על מנת ללמד, מספיקים בידו ללמוד, הוא ללמד. יש כאלה אומרים, תראה, אני כל יום עיסה, שעתיים בדרכים, הלוך, שעתיים חזור, שעתיים הדרשה. שעה אחרי זה, לפעמים 4 שעות אחרי זה, לדבר עם האנשים על הבעיות שלהם ולחזק אותם וכו'. נכון? אז כבר הלך 7-8 שעות. עוד שעתיים נגיד להכין את הדרשה. לאלה שמכינים, יש כאלה כבר אין להם את הזמן להכין. סומכים על השם שיעזור. אבל נגיד שמכינים גם, הנה יום עבודה כבר. דרשה אחת, יום עבודה. אז אדם אומר, אז אם ככה מתי אני אלמד? מתי אני אלמד? כסף לא נותנים למרצים, ואם נותנים זה סכומים שהשם ירחם. עורך דין בא חצי דקה, $300 נותנים לו. יבוא גדול הדור, ידבר 3 שעות, ייתנו לו, אני יודע מה, סכום שאפילו לא קונה בזה חליפה. אז זה המציאות של הדור, זה בכל העולם ככה היום.
זה מה שכתוב דרך אגב בסימנים שדיברנו עליהם שבוע שעבר לפני ביאת משיח, חוכמת סופרים תשרח. אין כבוד לערך האמיתי של התורה בדור הזה. נכון, אוהבים תורה, מדברים, מכבדים קצת הרבנים, אבל אין ערך אמיתי לזה. בקיצור, אז בן אדם אומר, אז מתי אני אלמד? אז אין לי שעתיים זמן ביום ללמוד. מה אומר הקדוש ברוך הוא? אל תדאג. בשעתיים שלוש שתלמד במקום עשר, כי שבע תרמת לציבור, אני ערב לך שלא תפסיד בידע. לא תפסיד בידע. אחרי 30 שנה, מה שהיית צריך לדעת, בשלוש שעות ביום תדע. אתה לא צריך עשר. למה? יש לך סייעתא דשמיא בלימוד. אתה זוכר יותר טוב, אתה מרוכז יותר טוב, אתה מספיק יותר טוב. זה מין מתנה משמיים. אני פעם שאלתי את הרב שלי, התפעלתי, איך זה יכול להיות שכל שאלה שאני שואל אותו, על המקום הוא זוכר את כל הדעות בכל הספרים, לפי כל השיטות. זה לא דבר שאפשר לראות בעולם הזה כזה דבר. אז הוא אמר לי, מה אתה חושב? שתורה זה לפי שעות לימוד? מה אתה חושב? מה זה היסטוריה? למדת שעה, אתה יודע, שלושה עמודים. למדת שעתיים, שישה עמודים. למדת עוד שעה, עוד שלושה עמודים. מה פתאום? זה, תורה זה כדור שלג. שעה ראשונה למדת, אתה יודע, נגיד, עמוד אחד שקראת. עוד שעה למדת, זה לא עמוד, זה קצת יותר כבר. זה כבר שניים ומשהו. עוד שעה למדת, זה כבר שלוש ומשהו. זה כל פעם גודל יותר, כמו כדור שלג. למה? כי יש כאן עניינים סגוליים. זה לא עניין של עכשיו, כמה שעות למדתי, ככה אני יודע. מה פתאום? כמה שאתה לומד יותר תורה, ברצף, אין דומה שעתיים ועוד שעתיים לארבע שעות רצוף. זה לא אותו דבר. זה כמו לשים קומקום על, על, על הגז, עשר דקות אתה מוריד, עשר דקות אתה מוריד, עשר דקות אתה מוריד, אף פעם לא תגיע לרתיחה. תשים 12 דקות, לא צריך כבר להוריד ולהחזיר, 12 דקות, רתח כל הקומקום. תשים 10, כמעט רתח. הוצאת עוד פעם, כמעט רתח, 70 שנה, לא רתחו המים, אתה עושה קוסטן, יהיה לך קצף לבן. יש כאן דברים שהם סגוליים, זה לא דברים שבגדר הטבע. כן, הוא אמר לי, זה הכל הולך לפי כמה אתה ממית את עצמך על התורה, וכמה השם משתכנע ממך שאכפת לך ללמוד תורה לשמה, זהו. אם אתה מראה לקדוש ברוך הוא שבכל מחיר חולה, לא חולה, יש ביזניס, אין ביזניס, אני בשיעור בכל מחיר. יש איזה אחד בבני ברק, הוא מוסר שיעור דף יומי. אז כל ערב משמונה עד עשר הוא מלמד, כי קבוצה של אנשים, בעלי בתים חוזרים מהעבודה, הוא מלמד אותם, רב אחד. יום אחד הוא אומר להם, רבותיי, אתם יודעים, מחר לא יהיה שיעור, אני לא בא. הבת שלי מתחתנת, מוצדק. בת שלא מתחתנת, מוצדק לקחת לילה חופש, לא? כולם אומרים לו, מזל טוב. למחרת, אז הם באים לשיעור בלעדיו. הוא לא בא, אז הם לומדים ביחד. זה העיקר שלא ייפסק השיעור. פתאום הוא מופיע להם, שמונה ורבע הוא מופיע. מה אתה עושה פה? נבלו. אמר להם, תראו, אני פה ממש בלוק מפה החתונה. ראיתי שיש עיכובים, המסדר קידושין, עד שיגמרו, אני רואה כבר לפחות שיש עוד 20 דקות עיכוב. אמרתי, בוא נלמד רבע שעה. שומעים? ככה נהיים גדולים. רבע שעה, יעני מה? הקדוש ברוך הוא, זה כאילו לקחת אותי עכשיו מהמכונת חמצן שלי. אז אם עכשיו אני יכול עוד שאיפה, בכל מחיר, אני מושך בכל הכוח. לא מוותר לרגע. יש איזה אחד גדול שהלך לבקר את דודה שלו בבית חולים. והיא המסכנה הזאת, היא מחוברת למכשיר, עם צינורות, היא לא יכולה לקום לשירותים אפילו. הוא נכנס לחדר, חרב עליו עולמו מהריח. איזה ריח, ריח של שתן, הכל שם עם סקיות, אתם יודעים, עם הצינורות. איזה ריח בחדר. זה לא בימים של היום, אתה לוחץ על כפתור, בא לך איזה אחות, כן אדוני, את הסטייק אתה רוצה well done או לא? לא, זה ימים של פעם, בית חולים היה עכברים רצים במסדרונות, מה? את החולים שמים במסדרון, אין מקום. אז הוא נכנס עכשיו, רואה אותה ככה יושנת, מהיר אותה, כן, לא, בסדר, מדברים. בסוף היא אומרת לו, אתה צדיק גדול, תן לי ברכה שאני אאריך ימים. הוא לא יכול היה להתאפק יותר. אמר לה, דודה, איך את רוצה להאריך ימים בכזה מצב? אני לא מבין, מאיפה את מביאה את הכוח הזה? הרי כל אדם נורמלי במצבך היה מתפלל שימות היום, לא מחר.
מה את מבקשת ממני ברכה להאריך ימים, להיות במיטה מחובר לצינורות, לשירותים, אתה לא יכול ללכת. אפילו להתפלל את לא יכולה, בגלל הריח. אסור להתפלל במקום מזוהם ועם ריח רע. היא אומרת לו, כל שבועיים מגיעה האחות להחליף לי את השקיות פה. כל שבועיים. שהיא מחליפה את השקיות, שמה חדש, היא מנקה כאן הכל, פותחת החלונות, מעברר את החדר, עד הפעם הבאה שאני צריכה שירותים, יש לי שעתיים שאני נקייה והחדר הענן. ויש לי הזדמנות לקרוא תהילים סוף סוף, אני מחכה לזה שבועיים שאני אוכל לקרוא כמה פרקי תהילים. ואתה אומר לי למה אני צריכה אריכות ימים? שומעים? זה דור אחד אחורה, 50 שנה, זהו. נו, ואנחנו יש לנו 20 תהילים שוכבים בכל הבית, בארון פה ופה במכונית, לא פותחים את זה דקה בשבוע. גם כשהוא בא לשחרית בבוקר הוא מדלג על כל התהילים. רצה לנחור עוד 5 דקות. הקפה עוד לא רתח. הוא לא מצא את הסוכר. אמרו לו שצריכים חמם את האוטו, שבטעות לא יהיה נזק למנוע. יש איזה אחד אמר לי, כבוד הרב, אני, תראה, אני כבר מניח תפילין, אני מתפלל בבית, אני לא מתאים לי לבוא 7 בבוקר למניין. עזוב, אל תלחץ. לאט לאט. אמרתי לו, מה זאת אומרת? מה זה 7 בבוקר לבוא למניין? איזה שעה אתה הולך לישון? הוא אומר, אני הולך לישון 12. אמרתי לו, 6.5 שעות לא מספיק לך לישון? כתוב ש6 שעות זה הכי טוב. יותר מזה זה כבר תלוי אם אתה זקן, לא, אבל אדם נורמלי, 6 שעות מספיק, לא צריך יותר. אז הוא אומר לי, לא, לא, אני קשה לי בבקרים, אני... אז אמרתי לו, אז מה אתה אומר? הוא אומר, אני לא יכול, לא יכול, עזוב, אל תלחץ. לא יכול! אמרתי לו, אל תשקר. אתה יכול, אתה לא רוצה. למה אתה מדבר ככה? למה אתה מלכלך? אני לא יכול, זה לא שאני לא רוצה, מה? אם הייתי יכול בכיף, למה לא, מה? אמרתי לו, אני מוכן לעשות איתך דיל. ממחר בבוקר, כל פעם שאתה תגיע בשבע, לפני שבע, לא אחרי שבע, שבע, לפני שבע, אתה מגיע למניין, אני ערב לך $1,000 מזומן, אני מכין לך, אני מביא לך $1,000 מזומן. תסתכל עליי המום, תרציני? כן, אני עזוב את זה בשבילי, $1,000 מזומן כל בוקר שתופיע למניין. זה עובד כל השבוע, $300 מרוויח. סנטה קלאוס היהודי הגיע, is arriving to town פתאום. אומר לו, תשמע, אומר לי, שמע, אתה באמת רציני? אני אומר לו, כן. מילה, כן? כן. אתה מוכן? כן. אתה רואה שאתה שקרן? אמרתי לו. אתה יכול? באבו אבו יכול. מה קרה פתאום אתה יכול? מה, קצת מרשרשים באוזן, פתאום נהיית אריה? הרי אם באים עכשיו בשבע בבוקר לתת לך טיקט, צריכים להעביר את האוטו, 20 מתחת לאפס, שלגים בניו יורק, חשוך, מדכא, איך הוא קם עם הפיג'אמה, יורד, מניע את האוטו, מחפש 15 חנייה, מקלל את היום שהוא נולד, בשביל לא לקבל $40 טיקט. זה יותר חשוב מהקדוש ברוך הוא, $40? סימן שזה כלום, זה קליפת השום בשבילך התפילה. אם היית רואה את הרווח על כל בוקר, על שחרית, כמה מצוות אתה עושה בתפילה אחת, כמה מיליארדים של מצוות נכנסים לך עכשיו לחשבון, כל הלילה היית כבר מחכה. מתיקון חצות כבר היית בבית כנסת. אני מכיר איזה פרסי אחד, 3 שעות שחרית הוא מתפלל. כל יום. הוא עובר ממניין למניין. הוא מתחיל... הוא גמר את העקדה, הם כבר בברכו, אתם יודעים, הם טיק טק טק ממהרים כמו מכונת עירייה. אז הוא הגיע לסוף העקדה, עובר מניין. אמר את הקורבנות, עובר מניין. הגיע להודו, כבר 4 מניינים הוא עבר. אתה בא לשם עוד 11 בבוקר, הוא עוד שם, קורא, יש לו כל מיני עניינים, מגילות, מוציא פתח אליהו, מוציא, אני יודע, תיקוני אליהו הנביא. אוהב את התפילה. אוהב את התפילה, הוא לא עובד, לא כלום. וחי מניסים הבן אדם הזה. הקדוש ברוך הוא רואה שהוא כל כך נהנה להתפלל, חצי מהיום שלו זה רק תפילות. יש אחד, אני אומר לכם, אני אם הייתי יכול, הייתי עושה טור. אוטובוסים כל יום למונסי, בחינם, אם היה לי את היכולת לראות יהודי אחד איך הוא מתפלל.
לא צריך סמינרים, לא צריך ובסייד, לא צריך דיסקים. רק צריך לצלם את היהודי הזה איך הוא מתפלל ולפרסם את זה לכל העולם. העולם יזדעזע. יעמדו 1,000 CNN לראיין אותו. לא שהוא יסכים. לראות איך הבן אדם מתפלל. אני בפעם הראשונה שראיתי איך הוא מתפלל, מיד חשבתי לעצמי, יש כאן שתי אפשרויות. אפשרות אחת שהוא מטורלל על כל הראש. לא יכול להיות שזה בן אדם נורמלי, ככה מתפלל עם צעקות ובחיות וקופץ ומשתולל ורץ בחדר. אתה לא מאמין, בחיים שלך כזה דבר. אמרתי, זה משוגע. אמרתי, זה לא יכול להיות. הוא הולך מאחרי הדלת ובחיות וככה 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 ואתה צריך לה, אתה לא ראית כזה דבר. כל הגוף שלו רעידות. בכלל הוא בעולם אחר, אש כולו. פעם אחת לקחתי אותו טרמפ, ראיתי אותו הולך ברחוב. מה הרצתי לקחת אותו טרמפ? אמרתי, רק יישב אצלי באוטו. זה היה שווה לי לבוא לעולם. גם אני אתה על קנקנו. סוף ראיתי שהוא גאון, תלמיד חכם, ענב, בן אדם, מה זה, משהו, משהו. צדיק, אחרי זה התחלתי לבדוק, אמרו לי, מה אתה מדבר? זה צדיק יסוד עולם זה. איזה קשר יש לו לקדוש ברוך הוא. אתם תנסו רגע לדמיין אם אתה תצליח יום אחד בחיים שלך להגיע לדרגה שלו, אם היית תואם את המתיקות שהנשמה שלך דבוקה בקדוש ברוך הוא, ואין לך שום עניין בעולם הזה, בכלום, לא בכסף ומכוניות, ושום דבר לא מעניין אותך. יש לך מין קשר לקדוש ברוך הוא, שאתה בא לך לרוץ ברחובות ולצעוק, אשרנו, אשרי שאני יהודי. ככה באמת היינו צריכים לעשות. רק מרוב הצועה שאנחנו מלוכלכים בה, צועה רוחנית, אנחנו לא מרגישים את המתיקות של התורה. לא מרגישים את המתיקות של התפילה. זה איך הקדוש ברוך הוא צועק לנו על ידי הנביא. כי לא תיקראת יעקב, כי יגעת בישראל. אתה לא קורא לי באמת, מה כתוב בתפילה? קרוב השם לכל אוהביו, לכל אשר יקראו באמת. באמת. למה כתוב באמת? יש כאלה קוראים בצעקות וזה הכל בלוף. הכל בלוף. זה הכל חיצוני. אתם מכירים את אלה בתפילות? שבועיים הוא בישיבה, פרצופים עושה ככה, אתה חביבי, עוד לא למדת שורה ברשי. אתה לא יודע מאיפה רשי בגמרא, אם זה בצד ימין או צד שמאל. יש כאלה מחזיקים את הגמרא הפוך. הוא עכשיו מתפלל תפילת 18, אומר בחורף יאמר, בקיץ יאמר, בתשעה באב יגיד ככה על בית המקדש. הוא קורא את ההוראות גם. הוא בכלל לא יודע איך להתפלל, ועושה פרצופים וככה. חודש בישיבה יש לו כבר פאות, זקן, כובע שחור, מה אתה כל התחפושת הזאת? לא יכול לסבול את זה אני. סומבררו ממקסיקו, made in קנקון. סומבררו, זקן בחינם, כיפה בדולר, יאללה, נהיה לנו רב, לא אוכל ופלים. עשו לי טובה, אל דברו כאלה דברים לידי. מה קורה לאחד כזה אחרי 3 חודשים? פתאום אתה רואה אותו עם עגיל וקוקו. מה קרה? חיברתי את הפאות. מה קרה? אין חביבי, אין קיצורי דרך בתורה, אין. אין בבות, אין בובות. יאללה, סדר, אשריך, השם מברך אותך, מי שברך, בא, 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 יאללה, אני מסודר. אין כזה דבר, מה זה השטויות האלה? יהדות זה עבודה, איך אומרים, אדם צריך להיות שבור ורצוץ. החזון איש אמר שכל חייו הוא היה שבור ורצוץ מעמל התורה. בסדר, זה ליגות אחרות, אנחנו לא במדרגות האלה, כן. חזון איש ישב 3 ימים רצוף על סוגיה, כי הוא לא הבין אותה. 3 ימים רצוף בלי לישון ולאכול. שהוא גמר, הוא לא הצליח לפענח את זה. היה לו סתירות מפה, משם. בסוף הוא נתן מכה בשולחן, בום! זה חייב ללכת, הוא צועק. זה לא יכול להיות, זה חייב להיפתח. ובסוף הוא קיבל את התשובה משמיים. החזון איש אמר על עצמו, ותאמיני לי, שהוא היה שיא הענווה. הם לא ידעו מה זה להתגאות, האנשים האלה. הוא לא יודע מה פירוש המילה טעים. הוא לא יודע מה זה בכלל. החזון איש מעולם לא ראה את עצמו במראה. פעם אחת לקחו אותו לכנס של הרבנים לדבר כמה דקות. לקחו אותו לאיזה בניין, היה שם אולם חתונות.
שהוא יצאו מהמעלית, יש ממול מראות על כל הקיר. הנהג שהלך להביא את החזון איש, נדהם למראה עיניו. זה היה קצת רחוק, אז החזון איש ראה שם שני אנשים. אז הוא עשה ככה. הוא עושה ככה. אז הוא מסתכל עליו, אומר לו, מה כבודו, ראי, מי, מה? אולי חשב, ראי איזה מלאך או משהו. אומר לו, זה כבוד הרב, זה מראה. אני, הוא לא ידע איך הוא נראה, הוא מעולם לא ראה את עצמו במראה, לא עניין אותו. חזוני שהיה לו בעיות במעיים. כתוב בגמרא שמי שסובל מהמעיים זה במקום גיהנום. אל תשמחו. זה תלוי כמה עבירות יש לך. יש כאלה... 50,000 מעיים עוד לא נתפטר מהגיהנום. תלוי. בקיצור, החזוני שהיה לו בעיות במעיים, אז בבני ברק היו פרדסים, לא הכל צפוף כמו היום מתחסה. היה פרדסים, יצא תפוזים, חולות. אתם יודעים, אנחנו מדברים על לפני 60 שנה, 70 שנה. הוא היה הולך שעה הלוך חזור בפרדס. כמובן שהוא הולך, הוא לומד, הוא לומד תורה. אבל הוא הולך תוך כדי. למה? כי אמרו לו הרופאים, אתה רוצה שיהיה לך יציאות בשירותים? צריך ללכת, אי אפשר כל היום לשבת. הגוף צריך קצת ללכת, תעשה ספורט, תלך. אז ראה אותו איזה חרדי אחד מהמרפסת, הוא היה צעיר אז, בשנות ה-30 לחייו. צועק לו, בטלן! הוא לא יודע מי זה. בטלן! למה אתה מבטל תורה? יעני, מה אתה עכשיו בא לנו בפרדס, הולך הלוך חזור? בטלן! צועק לו כל יום. אתה בא לפה ללכת, תחזור לכל הישיבה. החזון איש ראה שהוא כבר לוקח את זה יותר מדי אישית. אז יום אחד הוא הפסיק ללכת לפרדס, הוא הלך למקום אחר, מצא מקום אחר, הלך לשם. עברו זה שנתיים, אותו יהודי שהיה צועק לו בטלן נהיה חולה מאוד. אמר, אני צריך ללכת לאיזה רב שייתן לי ברכה, שאולי אני אנצל. אמרו לו, כן, יש פה צדיק הדור, גאון עולם. בטעות הוא נולד בדור הזה, הוא היה צריך להיוולד לפני 1,000 שנה. בואו, אני אקח אותך אליו. הוא לוקח אותו, הוא נכנס לבית דל, מיטה של הסוכנות, ככה, בית כזה מצ'וקמק. השירותים שלנו יותר גדול מכל הבית. ככה היה הבית שלו. נכנס בפנים, רואה בחדר, פתאום הוא קולט זה שהוא צועק לו שנה, הוא צועק לו בטלן מהחלון. מסתכל עליו. חרב עליו עולמו, איזה צעקות והיסטריה. וואו, כבוד הרב, אתה הרב, אתה גדול הדור, אני צועק לך בפלן שנה מהמרפסת. סלח לי, מכילה, עכשיו אני מבין למה אני חולה. הוא צועק. החזון איש אומר לו, מה פה, מה זאת אומרת מכילה, אני חייב לך את חיי, הוא אומר לו. אומר לו, אתה חייב לי את חייך, אני ביזיתי אותך, לא ידעתי מי אתה. הוא אמר לו, בזכותך אני כבר שנתיים קורא כל יום כמה פרקי תהילים. למה? הוא צעק לו מהחלון, לפחות אם אתה לא רוצה ללמוד, תקרא תהילים. שומעים? זה מה שהוא צעק לו. אז הוא אמר, הקדוש ברוך הוא שלח לי את המסר הזה. הרי אני יודע שאני לא חוטא. הוא יודע על עצמו, אני לא עושה חטאים. אני כל הזמן לומד תורה. אני יש לי ביטחון מלא בהשם. אני עוזר לאנשים, אני כותב ספרים... מה אני חוטא? איך הוא חושב לעצמו? נכון שהצדיקים הכי גדולים הם תמיד חושבים איפה צריך לתקן עוד ואולי משהו עשיתי לא בסדר. אבל הוא יודע שאם צעקו לו כזה בזיון מהמרפסת, זה מהקדוש ברוך הוא. מה זה? מי צועק לך? לך לפחות תקרא תהילים. תחיל לקרוא גם תהילים כל יום. שומעים? זה הסתכלות אחרת על החיים. תראו, האדם הראשון זה הכפוי טובה הראשון שהיה בהיסטוריה. אחרי שהוא ראה שקין רצח את אבל, 130 שנה הוא סירב להביא ילדים לעולם. לא היה אמצעי מניעה כמו היום. פשוט מאוד הוא לא נגע באשתו שהייתה היפה בהיסטוריה. בריאה יצירה ישירה של הקדוש ברוך הוא. יש 4 נשים הכי יפות בהיסטוריה. היפה מכולם, חווה, חד וחלק. שהיה מסתכל בפרצופה היה מתעלף מהיופי. מי היו 3 האחרות? שרה, רחב הזונה, שאחר כך התגיירה ונהייתה צדיקה וזכתה להיות אשתו של יהושע בן נון. פעם איזה אחד בן 40 בא אצלי להתארח מארץ. אדם צדיק, עוסק במתן מזון לעניים, הוא בא אוסף כאן כספים והוא שולח ארגזי מזון לעניים בירושלים. זה העבודה שלו.
הוא חי בדוחק, הוא רווק, יש לו איזה חדרון כזה, זה הבן אדם. אז הוא, אני שואל אותו, למה אתה עוד לא התחתנת? מה, אתה יושב במר... כל ירושלים מכירים אותך. הלכתי איתו פעם בירושלים, כל 10 צעדים, אהלן, צועקים לו, לא רוצה להגיד את שמו, כי אולי יש כאלה שמכירים אותו. אז כל אחד צועק לו, אהלן פלוני, אהלן פלוני, אהלן, מה נשמע? אשריך, הוא אומר, אתה מכיר אותו? זה, מה, זה מושיע של כולם פה. אמרתי לו, כל הרבנים אוהבים אותך פה, כל ירושלים אוהבים אותך, והוא לא איזה קוף או משהו, כן? הוא בן אדם שלפי הסברה צריך מזמן להתחתן. למה אתה לא מתחתן? אני שואל אותו. מה הוא עונה לי? הוא אומר לי, לא, זה הבעיה היא בי. אני כבר היה לי עשרות הצעות. ציעו לו. אז אמרתי לו, אז מה הבעיה? הוא אומר, אני לא רוצה בחורה אלא אם כן היא בתולה ומעולם לא נגעו בה. אז הוא סיפר לי סיפור שהוא הלך לאחד מגדולי הרבנים של הדור הקודם, ואמר לו הרב, בבקשה תן לי ברכה, הוא ריד את הראש ככה, תן לי ברכה, אומר לו. הוא אומר לו, מה? אומר לו, עומד לידי אחד שגדול, גדול מיהושע בן נון, איך אני לא אבקש ממנו ברכה? תן לי מהר ברכה, הוא לא הבין. אומר לו, מה זאת אומרת גדול מיהושע בן נון? הוא אומר, יהושע בן נון הסכים להתחתן עם בעלת תשובה, גויה לשעבר. גיורת, ואתה לא מוכן להתחתן עם בעלת תשובה, אז אתה יותר גדול מיהושע בן נון. אמרתי לו, נו, אז הוא צודק, אז מה אתה רוצה? אומר לי, אני לא מסוגל בראש. ימות רווק. ימות רווק, היום הוא כבר מסתבר שכנראה הוא ימות רווק. כבר עברו עוד 10 שנים מאז. מה? נכנס לו משהו בראש. אה, ריבונו של עולם. בקיצור, אתם יודעים שהאדם הראשון 130 שנה לא נגע בחווה. מתי הוא הוליד את שט? רק אחרי שקין מת. איפה זה כתוב? אני אקרא לכם את הפסוק. עוד כמה דקות ונסיים, ניתן לכם כמה דברים על הפתיחה של בראשית, שזה מאוד מאוד מעניין. כתוב כאן ככה, תראו. קודם כל, אמרתי לכם דוגמה שאדם שאשתו בהיריון זה לא נחשב שיש לו זרע. למה? כי כתוב שאם אדם מת, כתוב אם אין לו בנים, אחיו צריך לייבם את אשתו. היום לא מייבמים, חולצים. אבל האח צריך להקים לו זרע. כתוב, אפילו מעוברת אשתו והפילה, צריכים לייבם אותה. משמע שבזמן שהיא הייתה בהיריון זה לא נקרא זרע. כי לא נולד הילד. זה ראיה שעד שהוא לא נולד, זה לא נחשב שיש לך ילדים. ולכן, כל אחד שחושב, אשתי בהיריון, אני כבר יש לי ילד או ילדה, ואמרו לו בסנוגרם, אל תהיה בטוח. עד שזה לא יוצא והולך ומחזיק מעמד 30 יום גם. אם לא מחזיק מעמד 30 יום, זה הכל היה אחיזת עיניים. בקיצור, תראו דבר מאוד מעניין. אחרי שאדם וחווה עשו את החטא, מה קרה להם? נפתחו עיניהם. פתאום הם ראו שהם עירומים. כתוב שהקדוש ברוך הוא עשה להם כותונות של אור. אופס, סליחה, שם, לא ראיתי שהבאת עוד כוס. לא ראיתי. כתוב שהאדם עשה להם כותונות של אור. מה זה כותונות של אור? תודה. איך יכול הקדוש ברוך הוא היה לעשות להם כותונות של אור? הרי רק לפני כמה דקות בראו את כל החיות, ויש רק שניים מכל מין. ואם אתה רוצה לעשות להם כותונת מאור, אתה צריך להרוג את אחד החיות. זה לא יכול להיות. לא מדובר על מה שאנחנו חושבים שעשה להם איזה ג'קט אור. מה זה כותונות אור? האדם הראשון היה כולו ציפורן. כולו ציפורן. לא, בשטיח. כן, גם בשטיח, כן. כולו ציפורן. מה זה ציפורן? גם פה, שם, תראה, בספרים. האדם הראשון היה כולו ציפורן. אחרי, כן, הציפורן שיש לנו, כל הגוף היה ציפורן, והיה צריך לחיות לעולם. אחרי החטא הראשון, התקטן במידה שלו, רק הקדוש ברוך הוא השאיר לו זיכרון בציפורניים, ברגליים ובידיים, בקצוות של הגוף, לזכור מה היית פעם. וברא לו במקום הציפורן כותונת מאור, זה האור של הגוף, זה האור, מה שיש לנו אור, לא היה לנו אור, היינו ציפורן, אמורים להיות ציפורן ולחיות לנצח, ציפורן מיליון שנה היא לא מתקלקלת, היא אף פעם לא נובלת, אחרי החטא, תראו מה זה חטא אחד, חטא אחד, תראו, מה, לא, איזה ציפורן? כל הגוף היה עטוף בציפורן,
ציפורן גמישה, לא? שמעו טוב, היו עירומים, כי הציפורן היה נראה כמו אור, אבל זה היה מציפורן, לא מבשר. אחר כך שהתקטנו הציפורניים, הוא ברא לו כותונת של אור. איך יודעים? איך חז"ל יודעים? אחד הדרכים להוכיח את זה, שכתוב וילבישם. אם הוא ברא להם כותונות של אור, כמו שחשבנו, מה הוא צריך להלביש אותם? מה, הם לא יודעים להתלבש? על המקום הם צריכים להתלבש, הרי הם כבר מתביישים, הם עומדים ככה. מי יגיד לך כעירום אתה? כשברוך הוא שואל אותו, מאיפה אתה יודע שפתאום אסור להיות עירומים? מהעת שאמרתי, אכלת? אז הוא אמר, היא נתנה לי. אבל אתה רואה שהקדוש ברוך הוא הלביש אותם, במה הלביש אותם? אבל תראו דבר מאוד מעניין פה. רגע, לא, אולי בית או משהו? לא, אור, אור. לא, אחרי זה הם עשו לעצמם כבר בגדים, הם לא צריכים שהקדוש ברוך הוא, זה לא בעיה לעשות לעצמם בגדים, נפתחו עיניהם. אבל שהציפורן נעלמה, בא במקומה האור. אחר כך תראו, כתוב שקין מת, למך הרג את קין, למך. אחרי שלמך הרג את קין, מיד אחרי זה כתוב בתורה, וידע אדם עוד את אשתו, שומעים? ושת נולד. 130 שנה, עד שקין מת, הוא לא הסכים להביא ילדים לעולם. למה? הבן שלו רצח. 130 שנה. זה אדם הראשון. ואחרי כל זה, תראו מה זה, זה לא יאומן. עדיין הכללה עד היום נשארה בנו. בזיעת אפיך תאכל לחם. בצער תל דיבנים, לך לחדר יולדות, תראה איזה צריכות. כל זה מחטא אחד. עד היום משלמים את המחיר. תראו, שאדם לובש בגדים, איך קוראים לזה בלשון הקודש? מלבוש. מלבוש. מה זה מלבוש? מה פירוש המילה מלבוש? מל בוש. מה זה מל? מוריד. מוריד את העולם, מל את עורלתו, כן? מל את עורלת לבבכם, זה מוריד. מוריד את הבושה מהאדם. לכן קוראים לזה מלבוש. מוריד את הבושה, בוש. בוש הוא נחלם, כן? בוש אנוכי. הלבוש מוריד מהאדם את הבושה. אם הוא נורמלי. אבל היום אנשים כבר איבדו צלם אנוש. הבגדים זה בושה. רוצים להיות ערומים כל היום. אדם נורמלי, רגע אחד הוא לא צנוע, הוא יוצא מדעתו. אשתי סיפרה לי היום, היא קוראת הרבה סיפורים על השואה. היא סיפרה שבאחד הספרים, אז מראים שם גם תמונות של יהודים. אז מתואר שם איך היו מפשיטים את הנשים, שהם כבר היו כבר כמו שלדים, ומסכנות הנשים, הם עוד רגע טוחנים אותם למוות, עוד רגע שורפים אותם, אבל כל מה שהכי הרבה עניין אותם זה איך להסתיר את עצמם מהצלמים, כי הרי הוא באים צלמים כל הזמן לצלם. היו הגרמנים מצלמים ושומרים את התמונות האלה, מתגאים בזה. אז מסכנות, עוד רגע הורגים אותם, וכל מה שהיה מפריע להם זה עכשיו רק להסתיר את הגוף. תיקח עכשיו גויה, תשים אותה במחנה ריכוז, תגיד לה עוד 10 דקות מכניסים אותך לתאי גזים, והיא ערומה. היא תעמוד ככה ותחביא את עצמה, אכפת לה בכלל, הרי היא הולכת ערומה ברחוב בהתנדבות. תקראו על ושתי. ושתי עשתה הצגה, באה ערומה לפני כולם, כן? קוראים לה לבוא ערומה, למה היא הייתה מעבידת בנות ישראל בשבת ערומות. מידה כנגד מידה, הקדוש ברוך הוא עשה לה. פתאום אחשוורוש קורא לה לבוא ערומה לאשתו. אחד אמר לי, מה הבעיה ללכת לאכול לבריכה או לים עם ביקיני? מה הבעיה? זה בים, זה לא ברחוב. אמרתי לו, תאר לך שעושים לך מסיבת הפתעה 300 אורחים בסלון בבית, פתאום אשתך מופיעה לפני האורחים בביקיני. מה תעשה לה? לא, זה אני גומר עליה. אבל תגידי, אתם בלי הפלגמט. עכשיו אתה בתוך הבית, אשתך באה עם בגד ים, יצאת מדעתך, אני אראה לך גירושין, מחר. אתמול בבוקר עברתם את הכביש, שם היא יושבת לא לפני 300, לפני 300,000. 300,000 גווידוז, חולים, חולי נפץ, סוטים, עוברים ומסתכלים על אשתך, אמא לילדים, לא מפריע לך. יושב ככה עם הקרש שלו והגרעינים.
עכשיו פתאום שבא לפני 300 אורחים בבית, יצאת מדעתך? לא, זה לא מקובל בבית. מי החליט? צניעות של אישה, יש לזה איזה גדרים, איפה זה כן, איפה לא? זה לפני אנשים. מה זה חשוב איפה זה? ברחוב, בבית, בקולנוע, ברכבת, מה זה חשוב איפה? מי החליט לחלק שפה מותר, פה לא? בקיצור, הנחש כולל, שלוש כללות הקדוש ברוך הוא נתן לו. מה הם? תראו, דבר מאוד מעניין, זה סוד יפה מאוד מה שכתוב כאן. א', על גחונך תלך. ב', אפר תאכל כל ימי חייך. ג', איבה אשית בינך ובין האישה ובין זרעה. יש לי שאלה. שלושת הכללות, כולם כללות נצחיות. אבל רק על אחד מהם כתוב כל ימי חייך. אפר תאכל. הנחש, כל מה שהוא אוכל, הוא תואם את אותו טעם. זה נקרא אפר תאכל. כאילו שהוא אוכל חול. הוא לא אוכל חול. כל מה שהוא רואה הוא אוכל. הוא רואה פירות, הוא יאכל פירות. הוא רואה עכבר, הוא אוכל עכבר. הוא רואה כבש, הוא אוכל כבש. מה שהוא רואה הוא אוכל. מה הראיה המדעית שבאמת הנחשים מרגישים טעם של חול בכל מה שהם אוכלים? נחש, תביא לו בעל חיים עטוף בסמרטוטים, מלא סמרטוטים, אפילו תשים בנזין על הסמרטוטים, הוא בולע אותו עם הסמרטוטים. הוא לא מרגיש את ההבדל בין הבעל חיים לבין הסמרטוטים. תבדקו. ראיה מדעית. בקיצור, הקדוש ברוך הוא אמר לו, על גחונך תלך, הוריד לו את הרגליים, היה לו רגליים כמו תנין. קצץ לו את הרגליים, הנחש היה עומד, כמו בן אדם, עומד על שני הרגליים התחתונות, ויש לו כמה רגליים, כמה סוגות של כמו ידיים. קצץ לו, בסדר, אז הוא עכשיו זוחל. אבל זה לכל החיים, לכל הדורות, עד סוף העולם. פה לא כתוב כל ימי חייך. אחר כך אמר לו, איבה אשית בינך ובין האישה ובין זרעה, בני אדם ישנאו אותך, אתה תלך נגדם והם ילכו נגדך להרוג אותך. זה לכל הדורות, עד סוף העולם. לא כתוב כל ימי חייך. אבל רק פה כתוב כל ימי חייך. אפר תאכל כל ימי חייך. בזה נסיים, נסביר את הסוד. למה דווקא פה כתוב כל ימי חייך? ראיתי דבר מאוד מעניין. תגידו, אני אשאל אתכם שאלה. אם היום היינו יודעים שיש לנו מין איזה ארון, ארון פלאים, כמה אוכל שאנחנו רוצים יהיה שם. לא צריכים לעבוד, ללכת, טראפיק, עבודה קשה. כמה אוכל שאתה רוצה יש לך שם. רק מה? בעיה אחת, האוכל לא טעים, הכל אותו טעם. אבל כמה שאתה רוצה יש. אתה לא צריך בחיים לפקוט לפרנסה, קדוש ברוך הוא, תעזור לי, אין לי אוכל. אז לכאורה זה כללה או ברכה? אם נתנו לך ויזה, קח כמה שאתה רוצה אוכל בסופרמרקט, הכל על חשבון הברון, אבל הכל אותו טעם. זהו. מה רע? בסדר. מה הבעיה? העיקר שאני לא צריך לדאוג, לא צריך לעבוד, לא צריך ללכת לאוניברסיטה 7 שנים, לא צריך שהבוס ישפיל אותי, לא צריך בטראפיק כל יום נהג מונית. מה אני צריך את כל זה? תן לי, מוסקים. לא. כי הבאת את הקשר שלך עם הקדוש ברוך הוא. אתה כבר לא צריך כלום. יש לך אוכל, גמרנו, אתה לא צריך את השם. וישמן ישורון ויבעת. שמנת, אבית, כסית ושכחת אלוה. פן אוכל, איך כתוב שם? פן אוכל ואשמין והכחש. אם אני אוכל וישמין, יסבע, ואסבע, סליחה. פן אוכל ואסבע והכחש. ואומר מי אלוה. מה אני אגיד בסוף? מה אני צריך את השם? יש לי 100 מיליון דולר בבנק, אני צריך את השם, עזוב אותנו. זה בשביל העניים, לך אליהם, תמכור להם את הדרשות שלך, רבי. אנחנו מסודרים פה, זה לא... הם צריכים, הם מתפללים. נו. בקיצור, תראו דבר מדהים. הנביא אומר דבר, אני אומר לכם, משהו שווה מיליון דולר. בגמרא כתוב, אנחנו אומרים את זה בהגדה של פסח, ימי חייך, לא כתוב ימי חייך בתורה, למען תספר באוזני בנך, כתוב כל ימי חייך, כל. אז הגמרא שואלת, יש כאן מילה מיותרת בתורה, כל ימי חייך, למה צריך להיות רשום כל? ימי חייך זה כל החיים שלך, כבר מבינים. מה צריך להגיד? כל. אומרת הגמרא, שזה תורה שבעל פה, לרבות, כל בא לרבות את ימות משיח. חייך זה העולם הזה,
כל ימי חייך לרבות ימיות משיח. זה מה שכתוב. על המשקל של זה, תראו מה הנביא אומר. הנביא אומר, הנביא ישעיה בפרק י' אומר, חור ופתן לא יראו. זה נחשים, סוגים של נחשים. ולא ישחיתו בהר קודשי. הוא מדבר על הימים של ימות משיח, שיבנה בית המקדש, איך העולם יהיה. הנחשים, ארסיים, לא ארסיים, כל סוגי הנחשים, לא ישחיתו, לא יהיה להם רשות יותר להזיק לבני אדם, בזמן שהר קודשי עומד לעיני כל העמים, כן? כי מלא הארץ דעה, סוף סוף כל העולם הגיע לשלמות שלו, כולם קיבלו דעה, כתוב דעת קנית, מה חסרת? דעת חסרת, מה קנית? אם אין לך דעת, אין לך כלום. מה שלא יהיה לך, אין לך כלום. אבל אם יש לך דעת, אתה האדם המושלם. בזמן שיבוא המשיח, אחרי שיהיה גוג ומגוג, ושני שליש מהעולם ימותו, והעולם יתנקה, וישארו יהודים קצת, וקצת מהגויים שהיו חסידי אומות העולם, אלה שישארו במבחן הסופי, בטוח, הם אנשים שהגיעו לדעה. למדרגה של האדם השלם. זהו. ואז מה? כי מלא הארץ דעה כמים לים מכסים. זה הנביא אומר. ומה עוד אומר הנביא? זאב וטלה יראו כאחד. זאב וטלה. איך יכול להיות זאב וטלה עכשיו באותו אחו? ואריה כבקר יאכל תבן. איך שהבקר אוכלים עשב תבן, האריה יושב לידם ואוכל יחד איתם. הרי האריה רואה נמר, פרה, על המקום טורף אותה. פה אוכל, יושב עם הפרה, הכוונה לא יהיה מלחמות, לא יהיה יותר טרף, לא יהיה רוע בעולם, הכל יתנקה. ונחש אפר לחמו. שומעים? ונחש אפילו אז, בימות משיח, שהעולם יתוקן, לא סלח הקדוש ברוך הוא לנחש. לכן בשני הכללות ההם לא נאמר כל ימי חייך גם על ימות משיח. אבל זה אפר כל הח... גם שיבוא משיח, אתה לא תעקוץ. לא תוכל להזיק. אבל גם אז שתוכל, אפר תוכל. זה מה זה גודל של האבון שלו. אני אספר לכם סיפור של מיליון דולר, ישלח אתכם הביתה עם חיוך. איך אומרים? כבר הרבה זמן לא סיפרתי לכם סיפור. תשמעו טוב, יש כל כך הרבה סיפורים טובים, אני מתלבט מה לבחור. בסוף מלחמת העולם השנייה נשאר בחור יהודי צנום בן 12. הרגו את אבא שלו לנגד עיניו, את אמא שלו לקחו למקום אחד והוא לקחו אותו לצד שני, והוא לא ראה יותר את אמא שלו, אז הוא בטוח שהרגו אותה, והוא נשאר לבד עכשיו. הגיעו הרוסים והאמריקאים ושחררו את המחנות. בחור הזה כמו דחליל בן 12. איך השם שלו? דוד. זה השם שלו, דוד. הוא נשאר בודד ביער. אין לו כלום, מסכן. פתאום בא איזה חייל יהודי בשם ויניגר. ויניגר באנגלית. חייל אמריקאי, יהודי, שמשרת בצבא ארצות הברית. הוא בא מארצות הברית לגרמניה שם, לפולין, גרמניה, משחרר את המחנות. אז כמובן שהיהודים הכי הרבה סבלו ממה שהם ראו. האמריקאים גם כן היו עמומים ממה שראו, אבל אתה יודע, אין כמו דם של יהודי שבוכה על יהודי, כן? בני מינם. הוויניגר הזה רואה את הילד הזה בן 12, דוד, יש לו, הוא רץ ביער, אז הוא רץ אחריו. הוא יהודי והוא יהודי. עכשיו הוא לא יודע שהוא יהודי, הוא חייל, אבל הוא רץ אחריו. הוא רץ, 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 הוא צועק לו, עצור או שאני יורה? עצור או שאני יורה. הוא לא עוצר, ממשיך לרוץ, ככה עושה לו הטיות. בסוף כשכבר הילד התעייף, הוא עצר ליד איזה עץ והתחיל לחפור, חופר, חופר, חופר. פתאום היהודי עצר עם האקדח ככה, הוא לא יורה בו,
הוא רק רוצה לראות שהוא לא יוציא איזה אקדח ועירה בו, הוא בכוננות. פתאום הוא רואה, הוא מוציא חנוכיה מכסף, חנוכיה מסילבר, מכסף, אנטיקה, משהו יפה כזה, הוא היה חפר, יחביא את זה בתוך האדמה, הוא ככה מנקה מזה את החולות, והוא כולו מתרגש. אז הוא עוצר ככה וזה, אז הוא אומר לו, אל תפחד, אני אמריקאי, אני לא אויב, אני גם כן יהודי. התחילו לדבר, אז הוא אומר לו, תראה, הרגו את אבא שלי, הרגו את אמא שלי, אני נשארתי לבד, זהו. אין לי מה לעשות, אני לא יודע, אין לי בית, אין לי כלום. ריחם עליו היהודי הזה, אמר לו, אני אקח אותך איתי לאמריקה, אל תדאג. אני אביא אותך לארצות הברית, אני גר בניו יורק, אני אעזור לך, נשלח אותך לבית ספר, אני אאמץ אותך. אמר לו הילד, מה, זה אליהו הנביא, זה נס. מה הוא יעשה מסכן? לקח אותו, הביא אותו לניו יורק, עם החנוכיה הזאת. בקיצור, הגיעו פה לניו יורק, אתם מדברים על לפני יותר מ-60 שנה בערך, כן? לויניגר היה חבר שעובד פה במוזיאון בניו יורק, לארט, מוזיאון של האומנות. יום אחד הוא בא לביקור בבית, הוא רואה שהחנוכיה הזאת עומדת שם, מסתכל על החנוכיה, קיבל הלם. אומר לו, וואו, איזה חנוכיה, זה אנטיק, זה ארטיסט אחד עשה את זה, הוא מבין. אומר לו, מאיפה יש לכם את החנוכיה הזאת? אז הילד אומר, זה עובר אצלנו במשפחה מדורי דורות 200 שנה. זה עבר להורים שלי, מסבא שלי. אומר לו, אז, לפני 60 שנה, אני מחר מביא לך צ'ק מהמוזיאון, $50,000 לפני 60 שנה. יודעים כמה זה? זה כמו אולי $2,000,000 היום. לפני 60 שנה, $50,000 היית קונה כמה בתים. לפני 50 שנה היית קונה פה בתים ב-$15,000, $13,000 וילות. לפני 50 שנה, ככה היה. אני הסתכלתי באדמה איפה שאני גר, שלי, של השכן, בית הכנסת ועוד וילה, 4 בתים, כמה עקר. קנו את זה ב-$127 לפני 100 שנה. השתגעתי שראיתי את זה. היום לא תקנה את זה ב-$5,000,000. תראו איך הכסף, מחיר, זה סתם היה יער. לא היה לזה ערך בכלל. בקיצור, שומעים? אז הוא ראה את החנוכיה, אומר לו, אני נותן לך מחר $50,000, זה מסדר אותו לכל החיים. ילד עכשיו צעיר כזה, נותנים לו עכשיו, תחשוב, בימינו $2,000,000 על החנוכיה, אז מי לא ימכור? אומר לו הילד, על גופתי המתה, זה המזכרת היחידה שנשארה לי מההורים שלי, אני לא מוכר את זה, זה עובר אצלנו בשושלת. מה הוא לא עשה לשכנע אותו שיביא את זה למוזיאון? שום דבר, לא הסכים. עברו עוד חודשיים, חנוכה הגיע, אנחנו ממש לפני חנוכה עכשיו. הילד כולו מתרגש, שם את החנוכיה בחלון, מדליק נרות, שמן בחנוכיה, הוא מה זה מתרגש? זה הקשר האחרון שנשאר לו ממשפחתו. אחרי יומיים שהחנוכיה בחלון, כל ערב, דפיקה בדלת. הוויניגר הזה פותח את הדלת, רואה איזה אישה עם מבטא יידיש. שלום, אדוני, אני הלכתי פה ברחוב, הסתכלתי על החנוכיה הזאת, זה נראה לי מאוד מאוד מוכר מגרמניה. אכפת לך אם אני אסתכל מקרוב? היא נכנסת פנימה, היא מסתכלת על החנוכיה, היא כולה רועדת. פתאום הילד בא, לא ידע מה קורה בבית. פתאום הוא בא, יצא מהחדר, הוא מסתכל, אמא שלו עומדת מולו, איזה צעקות, תארו לכם, צמרמורת. הוא רואה אמא, בחיים, בעולם כזה, איפה היה מוצא את אמא שלו בעולם של אין אינטרנט, אין טלפונים, אין כלום. איפה היה מוצא אותה? בעולם של מיליונים. אין כלום, אפילו עיתונים, זה היה בצורה מאוד פרימיטיבית, לא כמו היום. מה הביא לו את אמא שלו חזרה? כבוד, אמונה, תראו. זה עובר אצלנו במשפחה, אני לא מוכר את עצמי בשביל כסף. הקדוש ברוך הוא אמר, אתה יודע מה? אתה לא מוכר את עצמך בשביל כסף? אני אתן לך מתנה יותר מכסף, קח את אמא שלך בחזרה. תראו מה זה שבן אדם נאמן לקדוש ברוך הוא, לערכים. פלא פלאים, זה ממש לא יאומן. לא יאומן כי יסופר.
אך, אני אתן לכם עוד סיפור, עוד יותר טוב. קשה להאמין, יותר טוב מזה איך יכול להיות? וזה אני מבטיח נסיים בזה. מה הסיפור הבא? שלמה רוזנברג ומוריס שכטר יושבים במטוס. שלמה רוזנברג חרדי, מוריס שכטר חילוני, כועס על השם, הוא ניצול שואה. לא צריך לספר לכם חלק מניצולי השואה מדברים, כן? הם טסים מלונדון לתל אביב. באמצע הטיסה שלמה רוזנברג שם תפילין. אחרי שהוא מוריד את התפילין הוא אומר לו למוריס, שהוא איש חביב, יאללה תניח גם אתה תפילין. אל תיתן לי לראות את זה, לא רוצה לשמוע. אומר לו, מה אתה כל כך אנטי? בסדר. אומר לו, אני איתו גמרתי. גמרתי איתו. לא רוצה לשמוע שום דבר מתורה, מיהדות, כלום. הגיעו לבן גוריון שם לשדה תעופה, נפרדו, לא הספיקו להחליף מספרי טלפון, אתם יודעים, זה כל אחד מתפזר למוניות, זה, הלכו. זה שלמה רוזנברג, הוא איש עמיד, איפה הוא הולך לעשות את החגים, ראש השנה כיפור, זה בדיוק תקופת אלול, ראש השנה כיפור. מלון קינג דיוויד, זה המלון הכי מפואר בארץ, כן? קינג דיוויד הוטל בירושלים, עד היום, כל הנשיאים, כל ה... הוא הולך לשם, למה מביאים לשם את אחד החזנים האשכנזיים הכי מפורסמים בעולם. רק בשביל להיות איתו בחג עם החזן, הוא בא מלונדון, כל שנה לקינג דיוויד הוטל, מביאים כל מיני עשירים ועושים ראש השנה ברמה, ראש השנה כיפור, כל העשרת ימי תשובה. בהפסקת התפילה ביום כיפור, אחרי מוסף, שעומדים עוד מעט להתחיל עכשיו את מנחה, היה להם איזה שעה הפסקה, הוא יורד לרחוב לשאוף אוויר צח. הוא אומר, אני אלך איזה בלוק שניים. הוא הולך, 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 מה הוא רואה? ספסל בתוך ברחוב שם בירושלים, מי יושב שם? מוריס שכטר ואוכל סנדוויץ' ביום כיפור ברחוב. לא היום, היום יש הרבה כאלה. אני מדבר איתכם לפני הרבה שנים. מי זז לאכול סנדוויץ' בספסל? שניהם מלונדון. אוכל סנדוויץ'. בא אליו, אומר לו, מוריס, גמרת איתו, הבנתי. אבל מה עם הילד שלך שסיפרת לי עליו שהרגו אותו הנאצים ככה ואתה איבדת אותו בשואה? אתה לא רוצה לבוא לבית הכנסת, עכשיו עושים תפילה לעילוי הנשמות. יזכור עכשיו, אל מלא רחמים. החזן עכשיו מקבל מכל הקהל שמות של הנפטרים. אתה לא רוצה לבוא חמש דקות, תגיד לחזן את השם של הבן שלך. אז ההוא, אתם יודעים, זה, אחד שאומר לך, אני איתו גמרתי, במילים אחרות הוא אומר, אני מאמין. זה קודם כל. רק מה, אני כועס עליו. מאמין בהשם, יודע שהוא עושה הכל, לא מוצא חן בעיניי מה הוא עשה לי. אבל יש כבר התקדמות, קודם כל אומר יש השם, אחר כך הוא אומר השם שולט בהכל. הדבר השלישי אומר, איך אומרים בארץ? לא מקובל עליי, לא מקובל עליי. כמה מעצבן אותי המשפט הזה. הוא והשם יושבים ביחד, אוכלים מאותו מסטינג, גמרו טירונות ביחד, שניהם גמרו בהרוורד משפטים. עכשיו הקדוש ברוך הוא צריך לשאול אותו, תגיד איציק, מקובל עליך? אז השטויות האלה. אבל אנחנו בטיפשותנו, כולנו, לא רק אותו אחד. מה, אנחנו לא, אין לנו כאלה משפטים או מחשבות? למה עשית לי ככה השם? חברו מכשיר לקריאת מחשבות בבתי כנסיות לאנשים, תראו מה יקרה. התקרה תעלה באש. מה אנשים חושבים שהם מתפללים? איך הפסדתי את הקליינט הזה, עד שכבר נכנס לי קליינט לקנות את היעלום, $200 רווח, גם זה לקחת לי? איך אנשים מתפללים? הכל, פרנסה, עניינים, טוב. בקיצור, הוא הסכים לבוא. זרק את הסנדוויץ', הוא נכנס איתו לתוך המלון לבית הכנסת. הוא בא שם לחזן המפורסם הזה, שהוא חזן עולמי, מביאים אותו למקום הזה, אז אתם יודעים מה זה, כן? יש לו קול כמו באופרה. בקיצור, הוא בא אליו, אומר לו, בבקשה, תעשה, יזכור אל מלא רחמים לבני פנחס בן משה, מוריס, בעברית זה משה, פנחס בן משה. שואל החזן, פנחס בן משה מה? אומר לו שכטר, צעקה בתוך בית הכנסת, אבא!
30 שנה אני מחפש אותך בנרות. מעשה שהיה בארץ. 30 שנה הפכתי עולמות לחפש אותך בארכיונים, איפה אתה? לפני 10 דקות הוא אכל סנדוויץ', הקדוש ברוך הוא אמר לו, צ'אנס אחרון, אדון מוריס. תיכנס לבית הכנסת בכיפור, נכון שאתה כועס עליי וזה. תקבל את הבן שלך חזרה. לא תכנס, תמות ערירי ומריר, וגם עולם הבא לא יהיה לך. תראו מה זה, איך כתוב בגמרא, בחר רבי יהודה הנשיא ואמר, יש אדם קונה עולמו ברגע אחד. מיותר לציין שכל החיים שלו התהפכו, והבן שלו חזן עולמי ורב, ואתם יודעים, דבר מולך לדבר, אבל תארו לכם איזה זכות יש לרוזנברג הזה. מי היה הולך להכניס בן אדם עם סנדוויץ' בשיניים ביום כיפור? בוא כנס. מי עכשיו? מי? עושה את עצמך שאתה לא רואה אותו. התעקש להכניס אותו, הוא לא חלם שזה ייגמר ככה. אלה שכבר היו בבית הכנסת, אלה כבר קיבלו מתנה משמיים, איזה התעלות ביום כיפור כזה דבר. יהי רצון בעזרת השם שאנחנו, איך אומרים, נזכה כל יום לעלות מעלה מעלה, ונראה אתכם ביום רביעי הבא 8:30 שער. תודה רבה, ברוך אדוני לעולם, אמן.